נכון, פעם קודמת. טיילנו עוד במוסך של הענקים, הסדנה של הענקים, לא מוסך. צריך. הגענו לכבשן גדול יותר מהאחרים, שבחור מאוד מאוד משוריין, נראה מאוד מפחיד, ענק אש במקרה. עבד שם עם חרב ענקית לידו וביקש מאיתנו בענקית שנעביר לו משהו כששאלנו ממנו הכוונות לבוסית שלו כתוב לי את השם של התלמידה של אליסטר בפתקים עד שאני אפתח אותם אבל זו זו או הזאתי אתם רואים את השם של המפה נכון? אקטוריה כן תודה אקטוריה דום כן איפה שאקטור לא אמר שלום והוא הצביע לנו על דלת אז אמרנו לו תודה הוא ביקש שנעביר לו משהו שיר שלך מייג'ן לשלוח לו את זה והמשכנו בדרכנו גילינו שמפית קטן של השן עוקב אחרינו ורגנר החליט לא ופוצץ אותו ברגע אחד Not my fault. המשכנו, אבורוס מצא חדר סודי עם חביות שהיה בהם איזה נראה לי מחלה או רעל ודברים כאלה אז החלטנו לשרוף אותו עם שמן לפיד ולסגור את החדר הסודי ולהמשיך פשוט אני כן מזכיר שמה שאני אמרתי זה רגנר הטיל דיטקט פויזן דרך אגב רגנר, אברוס מצא אמרתי שהיה שם מה שמרגיש כמו שריות של מחלה או רעל וכש דסטיני ניסה להרים את החביות, הם הרגישו כאילו הם ריקות. לא מתעסקים. אם יש מחלה או רעל, שורפים את הכל. מצאנו את הענקים בונים רובוט ענק. מסתבר שהפרענו לזאת שבנתה, זה סימנה לנו שקט. המשכנו, מצאנו קבר נוסף, שרגנר שוב לא זיהה, של גמד בונה מ... אבל הוא כן הקריא לנו שכתוב שם שזה קבר של גמד בונה מלכודות מומחה והמשכנו בדרכנו, מצאנו חדר עם מאות חדרים מוזרים והתחלנו לבחון אותם, הייתה שם פרה, תנור, מטטה ועגלה ועוד כמה דברים מצאתם את מצבור החפצים האנימייטד של ארטוריה כן אנימייטד הסתבר לשיר מאוחר יותר שחשבה שזה אנשים שסולטת את המונטזיה עד שרגנר ואברוס תקנו אותה כי הם יודעים מה זה ולאחר שהתנור נשף עלינו אש והפרה יחד עם חברותיה התקרבו מהצד השני רגנר ואברוס חיסלו את רוב היצורים האלה בזמן ששיר ודסטיני פשוט סיימו את הקטנים בסוף אחרי שהם הוזרידו את הרוב ומצאנו שם ארון עם מלא מלא רכיבים להטלת קסמים החלטנו לשדוד את הכל ולומר לערן תגיד לנו אחר כך מה יש שם בזמן שאת האנימייטד דד וקריאייט אנדד השמדנו את, את הרכיבים חוץ מזה ששווה הרבה כסף כאילו את הרכיבים שאת את אבני החן אם יש שם אני כבר לא זוכר אז לקחנו כי זה כסף נכון? מהשאר נפטרנו נכון של הקריאייט ואנדד ו... כל דבר לקריאייט אנדד זה איבל וצריך להיות... כן, אז כל שאר הרכיבים נמצא אצלנו באחסון ומאוחר יותר נעדכן מים האדם רע זה נורא פשוט, אתה מטיל לאנדד, אתה רע? כן, מאוחר יותר נעדכן מה יש לנו שם כי זה הרבה מידע, לכתוב כן, זהו, את הרשימה של הלחשים שאת הקומפוננט שלהם מצאתם כתבתי בצ'אט זה אחד מכל אחד אני מניח? לא, זה לא בכך, זה לא תמיד אחד מכל אחד. אז נסגור את זה מאוחר יותר. אז נעתיק את זה לפה ליתר ביטחון, והמשכנו. ומצאנו דרך סודית, רוביסטורית, כאשר הגענו לחדר שנראה כמו ביולדר שהפשיטו מאורו בעודו חי, והוא עדיין חי, והפכו אותו לוילון. עם חדר מוזר מאחורי קריסטל, עם אור מעליו, שלא הצלחנו להגיע אליו, שמגדיל ומקטין יצורים, תוך כדי שהוא עושה להם... דברים רעים שאנחנו לא בטוחים מה הם כי התנגדנו לכמעט כולם ושיר החליטה שגם... לא דווקא, נכון, חלקם מועילים ושיר החליטה להישאר גדולה על ידי שיגור משם בזמן שכולם חזרו לגודל הקטן אמרנו שרגנר לא? לא, רגנר החליט לחזור לגודל הרגיל שלו רגנר לא רצה להיות גמד ענק מעניין ומאחורי וילונה ביולדר מצאנו דרך סודית ומיוחדת חזרה אל שלושת הכבשנים העומדים בשורה
שצורתם בצורה מפתיעה מזכירה נרות או שירותים. נרות או שירותים, כן, אוקיי. אתה מבין, זה נראה כמו הסלה כזה. החדר. אז שם נעצרנו מול דלת שרצינו לפתוח. כן, כן. המשכתם בכיוון שלא הלכתם בו עדיין. אתם רואים בהמשך המסדרון, המסדרון ממשיך, הוא נראה כאילו הוא מגיע לאיזשהו חדר ואולי גם מתפצל, ומדרום יש לכם דלת כפולה לאנשהו. אני רוצה לבדוק מלכודות. תבדוק מלכודות. רגלר, אני דלת שמאל, אתה את ימין? את ימין? אוקיי. רגע. זה ההפך ממה שנראה לך, כי הדמויות פונות לצד השני. שמור עליכם ליתר ביטחון. בשלוש? ביתרון, אני מניח שאני לא מוצא משהו. זה היה ביתרון, כן. הדלתות נראות כמו דלתות אבן רגילות לחלוטין, אתה לא מוצא שום דבר יוצא דופן. אוקיי, זה לא מרגיש לי ממולכד. בהצלחה. קדימה רגע, תספור לנו לפתיחה. בשלוש. רגע, שלוש בגמדית או בקומן? יש, טלת עליי טונקס, אני מבינה, תן לו לספור. שתיים, זה עוד לא פג? זה עוד לא פג טונקס? הוא חידש את זה, הוא אמר שהוא חידש, לא? אוקיי. חידש. אוקיי. פה יש כמה דברים מעניינים. יש בכל פינה של החדר יש עמוד מאבן שמגיע 20 פיט למעלה לתקרה. יש שרשראות מכל עמוד לעמוד הנגדי שלו ומחזיקות טבעת ממנה במקביל לרצפה בקוטר של איזה 20 פיט. כן, בקוטר של 20 פיט, ובתוך הטבעת הזאת יש דיסקה גם, קצת יותר קטנה, ויש סמל, כרגע, כן, כרגע יש סמל של שמש על ה... שאתם רואים ממתחת, והדיסקה לא בדיוק ישרה מקבילה לחלוטין, אלא היא קצת בזווית. ומעליה פחות או יותר 10 פיט התקרה ממשיכה לתוך כיפה. חוץ מזה יש בשתי גומחות מזרח מערב שני פסלים שמה שנראה כמו אשפים בגלימות עם ברדסים שמסתירים את הפנים שלהם והידיים שלהם ככה מורמות לכיוון הדיסקה הזאת. דיטקט מג'יק? דיטקט מג'יק. נראה לכם זה אומר את הזמן? זה בהחלט divination. כל החדר הזה מרגיש לך כמו משהו ש... כמו סוג של מקדש של divination. קטן. מקדשון. חברוס ורגנר, אתם גמד ושניכם חכמים, אז תגידו לי, זה אומר את השעה עכשיו איכשהו? תני לי לבחון. למישהו פה יש absolute time או משהו כזה? אני אגיד שאני חי בדרך כלל באזור חשוך, ורגנר חי במחילות, אז כאילו... לא אמרנו שתסדר... משנה די טובה של זמן. לא אמרנו שתסדר משהו שייתן לנו את הפיצ'ר החשוב בלחיצה? אתה צודק שאמרנו את זה. כן, סליחה, יש לנו משהו חשוב? יש evocation ו-transmutation סביב הפסלים. וזהו בינתיים. איראן, אתה יודע, אינטליג'נס טרו זה בדרך כלל אומר את השעה, אז... אני מוכן לקבל את זה, כן. מי שרוצה, יכול להאריך. אינטליג'נס, תאריך את השעה? כן. אוקיי, אז אני גם אזרוק, אבל רגע. לפני זה... אני רואה את רגנר ואבורוס מתווכחים, לא, זה דקה לשם, לא, זה דקה לפה. אוקיי, נראה לי שזה בסדר. כן. בוא נראה. לא, אין טקסט. עם 17 באינטליג'נס, אתה, לפי הערכה שלך, צהריים מאוחרים, קצת אחרי מיד-דיי,
ואם אתה באמת משליך את זה, כן, רגנר יכול להעריך שזה פחות שעתיים אחרי ראש יום. זינץ? לא יודע איך אומרים. צהריים? יש איזה מילה ב... זנית, זנית. זנית, כן, יש איזושהי מילה בעברית שבאמת מתאימה, אומרת בדיוק כזה. זנית זה גם בעברית. כן? בדקתי. אוקיי. אני בטוח שזה לא עזית. כן, ומתחשב באיך שהדיסקה נראית, אם אתם מעריכים שזה, שאולי זה אומר את השעה, אז באמת נראה, כאילו, היא קצת אחרי אמצע היום. שעון ענק. אוקיי. מעניין. אני הולכת לצד השני לראות אם יש שם ירח, מישהו מתנגד? יש אבוקיישן ויש זה, אז כאילו, שימי לב. אוקיי, מאיפה להיזהר? אני אומר לה, איפה שאני... מהפסלים אני אזור. נכון? זה רק מהפסלים יש. מהפסלים אתה רואה אבוקיישן וטרנסמיטיישן, כן. איפה האבוקיישן? אני מעדיפה לחטוף את זה, אם קורה משהו? סביב הפסלים. לא, איזה מהם? ששניהם יש אבוקיישן וטרנסמיטיישן? כן. חלוטי זה אחד אחד. טוב. אז שיר עפה למעלה כדי להסתכל מלמעלה? לא, לא, היא הולכת, אין לה תעופה, לא שמתי מהירות תעופה עליה. היא הולכת מסביב כדי לחפש את הירח. לא, הדיסקה תלויה 20 פיט מהלחם, ואתם רואים מלמטה את הפנים של למטה של המטבע הזה, זה השמש. זה הפנים למעלה. רגע, תבדוק אם אתה... כאילו למעלה אנחנו צריכים להסתכל בשביל ירח. כן, אז... טוב, עכשיו לארג' קריצ'ר, אז היא תנסה לקפוץ. What is your high jump range? אני בדיוק בודק את זה. אני די בטוח שגרוע, כי אין לך סטרנף בשיט. אני בודק. If you are 10, 11 feet tall, maybe 12 feet tall, לא, אני לא, החישוב לא מאפשר לי לחשב עם לערוך את זה, את ה... לא אמרנו באיזה גודל שיר, אמרנו שהיא לארג' קריצ'ר. לא, your strength score is 8. 7. 7. You are, let's give you some leeway, you're 12 feet tall. רגע, אני צריך לתת לו להריץ סקריפטים. You can reach and grab something 19 foot off up the ground with running start. זה לא רגע, 18 וחצי פיט. You can reach and grab at 18 and a half feet. Your high jump is 0.5 feet. לא. אם שיר כזה מנסה לקפוץ, במיוחד כשהיא סוחבת ציוד הרפתקנות, אז אתם רואים אותה מרחפת כמה סנטימטרים מעל הרצפה, וגם כשהיא מנסה להסתכל, האף שלה לא מגיע מעבר לדיסקה. שיר, מה מחפשת? לראות אם יש ירח בצד השני. רגנר? אוקיי. אני יכולה לשלוח את עזרה. עזרה זה איפה טובה. אוקיי. כשאת שולחת אותו לבדוק, אז כן, הוא... איך אני מדמיין לעצמי, זה קורה איזה שהוא, היצור המוזר הזה, שנראה כמו אימפ שמישהו יתנהל בו מנטלית. אף מלמעלה, עושה סיבוב קצר, חוזר, ועדיין כזה... הוא פשוט לוחש לך משהו לאוזן שלה, כי את מבינה, וכן, יש שם ירח מהצד השני. שיר אומר שיש שם ירח. למה חיפשתי ירח? כי הם אומרים שזה אומר את השעה ויש פה שמש, אז יש ירח בצד השני, זה מגניב. אוקיי. זה פשוט נועד להראות את הזמן? זה שעון ענקי. או שאולי יש משהו יסודי פה מעבר. אתה רוצה, אולי יש משהו שפועל כשיש את הזמן, הנכון? רגנר! אנחנו יודעים שזה אזור של גמדים, נכון? כן. האם יש שעה שהיא יותר קדושה לגמדים, או ההפך? ערן, יש דבר כזה? או שזה שטויות, מה שהוא אומר שטויות? אני לא מסוגל לחשוב על אחד, יש לך רעיון? לא חושב שיש שעה מסוימת שגמדים יעריכו במיוחד, אני לא חושב שבאמת איזושהי שעה... אולי שעה של טקסים כלשהם? אני לא חושב שזו שעה שחשובה לאיזשהו תרבות. לא, אבל נגיד שעות של טקסים, או נגיד אתה עושה טקס בשעה ככה וככה, או לא יודע מה. אבל עושה לנו זמן ל... עולות החמה לדוגמה. כמו שביהדות זה בדרך כלל טקסים מתחילים בשבע בערב. לא יודע, אולי יש קשר כמו שחרית וזה, גם לגמדים אולי. אולי אתה צריך לעשות מנחת בוקר למורדין? שחר בתור המתפעל של המציג הגמדות בקבוצה כרגע, all yours. אברוס, עם כל הכבוד, אני לא חושב שיש לזה קשר. תשאיר לי את המנהגים הגמדים ותשאר את האיבר. אני שואל, אני סקרן לדעת. אה, עשה.
אני סקרן ללמוד ולגלות עליך. סקרנות וידע זה דבר חשוב, אבל אני לא מאמין שיש לנו זמן לשטויות כרגע. בכל מקרה, ערן, הפיצ'ר של ההיסטוריק נולדג' שצריכתי סוף סוף להפעיל אותו. הוא נראה לי חתוך, אבל בסדר. הוא נראה לי חתוך. חתוך? למה? כן. ו... נטפל בזה. זה אחלה, תוסיף על זה perception check. אוקיי, מגניב. I will perception check it. Perception. 18. כן, עם כל הדיבורים פה מסביב, זה אכן נראה כמו חדר שהתפקיד שלו הוא סוג של telling the time, וכשאתה לוקח את הרגע בזמן שכולם מדברים והולכים הלוך חזור, ואתה באמת מסתכל, אתה רואה שהטבעת, הדיסקה המרכזית, זזה ממש ממש לאט, פשוט לאט לאט ככה מסתובבת על הציר שלה. אוקיי, אני מצביע להם על הדברים האלה, ובכן, לפי איך שהידע שלי מראה, מבחינה של המבנה ואיך שהגלגלים כאן עובדים, ואני מצביע לכם ככה וכמו מורה שמראה לכם בדיוק את הדבר הזה. אין, דרך אגב, אין שום מנגנון שאתה רואה שמפעיל את זה. הדיסקה מחוברת בציר כלשהו לטבעת החיצונית שמוחזקת בשרשראות מהעמודים, אבל אין שום מנגנון מכני נראה לעין. אוקיי, זה מעניין. אני יכול להבין איך זה בנוי אם אני אנסה להסתכל, לראות מה מסובב את זה, להצמיד אוזן לרצפה, לשמוע אם יש טיק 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 טיק, משהו. יש דיוויניישן בכל החדר. זהו, בלי שום גלגול, ובמיוחד אם אברוס שאמר שיש פה קסם פחות או יותר בכל מקום, כולל איבוקיישן, כולל טרנסמיוטיישן, אין שום, אתה לא שומע שום דבר מכני. אתה לא רואה שום דבר מכני. ההנחה היא שזה פועל באיזשהו קסם. הבנתי. אוקיי, הדיסקה הזאת היא על הרצפה, איפה היא בדיוק? 20 פיט מעליכם. 20 פיט מעלינו. מעל הרצפה, סליחה. מעל הרצפה, אוקיי. אתם רוצים שאני אטיל על זה אידנטיפיי? זה לא נראה, אתה לא נראה, אולי עדיף להטיל על הפסלים, יכול להיות שהם הסוללות שלה? כן, אולי יכול להיות על הפסלים, אבל אני גם רוצה לחקור את החדר ל... סיקרט דורס. שור, אז אתה חוקר סיקרט דורס, אני אלך לאחד הפסלים ואגע בו ואטיל אידנטיפיי. אוקיי. מזהיר שהפסלים הם עם אבוקיישן, אז ממליץ ש... האחרים לפחות לא יהיו בחדר? חוץ מדסטיני. אוקיי. דסטיני, עדיף שדסטיני תהיה בחדר. כן. תמיד במרחק 10 פיט. כן, רצוי שהיא תהיה לידינו. אם אפשר שדסטיני תמיד תהיה במרחק 10 פיט. זהו, כשסאם רואה איך אתם מתנהגים, הוא זז לכאן. לא יודע, לא לעמוד על דסטיני, הוא זז לכאן כדי להיות שם בשביל רגנר אם צריך. איזה נחמד הוא. טוב, עטיל... זה משעשת שאתה אומר שזה נחמד מצדו, יש כל מיני דברים שאני מכניס פה רמזים קצת ושם ואני תוהה מתי תעלו על החוקיות. לא כל קשר לזה, כל מיני דברים. אז אברוס תטיל לי investigation check. זה יצא... אתה רוצה guidance? הוא כבר עשה את זה. מה אחרי מורדין יוכל להדריך אותי? הוא כבר עשה את זה. מי ייתן שמורדין יאיר את עיניך ויתן לך ויפקח את עיני האלף שלך ואני אתן לך את שפחה ככה בגב. הוא כבר עשה את הגלגול, אז לא משנה. בכל מקרה, אתה מסתכל מסביב, הקירות נראים אחידים, יש לך הקלטות מצפון ודרום, וגם אתה יכול לשים לב עוד לפני שרגנר מסיים את האידנטיפיי שלו, שהפסלים נראים כמו חתיכה אחת. גם כשאתה מסתכל מלמטה על הפרצופים שלהם, אתה לא רואה כלום, גם לא בדארק ויז'ן. נראה כאילו הפסלים, פשוט משהו, החשיכה מסתירה אותם לגמרי. והם לא נראים מחוברים לרצפה, אבל הם נראים כמו בלוק אחד שגולף כמו שהוא. עוד משהו לפני שרק אתה מסיים? לא, אני אצא מהחדר. נראה לי ש... כאילו, אני אסביר לה, אני אגיד מה שאני רואה. אבל אני אומר שאני לא מוצא איזה משהו סודי בחדר. נראה כאילו באמת חדר עם מטרה אחת. אז אולי עזרא יכול להסתכל מתחת לברדס? ברדס?
כן, הפסלים נראים כמו, נראים כמו שפים בגלימות, והברדה שלהם משוך, מסתיר את הפרצוף שלהם. כן, אז זה יכול להיות דרך אפלה מוחלטת. כן, אני מבקשת ממנו להציץ. אוקיי. כן, עזר יכול לראות דרך זה, זה נראה כאילו יש להם באמת פרצופים, הם מגולפים ברמה הזאת, והם נראים כאילו הם מסתכלים או בריכוז או בעצבנות לכיוון הדיסקה. כשריגנר מסיים אידנטיפיי, אז מה שאתה יודע על הפסלים האלה זה שהם המנגנון של הדיסקה הזאת, הם מפעילים אותה והם שומרים עליה. ואתה, אתה, אני לא אגיד לך בדיוק את הפרטים, אבל אתה יודע שהם יעשו לכם דברים רעים אם מישהו ינסה לשחק עם המנגנון הזה. אוי, משתף אתכם. כמה הדיסקה הזו שווה? ממה אמרת שעשויה? מברזל, כל המנגנון הזה עשו עם ברזל. אם עם ברזל אז לא כל כך הרבה. אוקיי, אז בוא נעזוב את זה ונפתח הדלת ליד. אם אתה איזה דרוזי בצרות כלכליות, אז אולי יש שווה לך את זה. אבל חוץ מזה, לא נראה לי. כן, טוב, אז בואו נתקדם, זה לא... קדימה, זה מנגנון מעניין, אבל אני חושב ש... טוב, אנחנו לפחות תמיד יכולים לדעת את השעה. כשאנחנו מגיעים לכאן. שיר בשלוש? כן. אחת, שתיים, שלוש! מסדרון! אהה! אנחנו מכירים את המסדרון הזה! כן? כן, כי הוא המסדרון שבסופו של דבר מוביל לכאן. אני לא חושב שהייתם במסדרון הזה קודם. אנחנו הלכנו פה וראינו את החיבור כאן. בוא נרד למטה, טוב? ובוא כולנו נעצור בדש הדלת, בקצה המסדרון למטה, סבבה? זה לא אמור להיות פה. בואי דשתני. הדסטיני שלך להיות איתנו בזמן שאנחנו חוקרים את המקום כאן. בום! אם אתה מפחד להיפגע, אל תברח כל כך מהר. רגנר, פתח דלת. אני לא מפחד. אני צריך שהוא לשים טריגרים על כל הדלתות כדי שיעשה פאז כשאתם פותחים אותם. אז רגנר לא יפתח כל דלת, יחכה לכולנו במקום. אני חיכיתי, הנה עובדה שכולנו כאן, רואה? אתה לא יכול לדבר. לא מפחד, רץ קדימה בלי ההגנה של דסטיני. זה... ההגנה היחידה שאני צריך זה ההגנה של מורדין, ואם את לידי זה לא מזיק. בהצלחה. אני יודע שכבר סגרנו על קטע של אתה חייב עכשיו למיסטרה על כל פעם שהיא מצילה אותך בהצלה, לא משנה, רן, סורי. לא, באמת, תרגיש חופשי להמשיך אתם רוצים. זה חדר מלא בארגזים וחביות. אוקיי. אברוס, תשחוף את הראש ותגיד אם זה קסום. תקל ואגיד, האם זה קסום? בכלל לא. חשוד ביותר. למה שמישהו יחזיק קופסאות לא קסומות? תגידו, יכול להיות שהחביות פה ינשכו אותנו כמו שעשו החביות של האל הגמדי למעלה יותר, נראה לי מקומה שתיים או משהו? יש דרך אחת לברר, ורגנר פשוט נכנס... שמעתי את הסיפור הזה. נכנס לכאן והוא מנסה... יש דרך לפתוח את החבית בדרך פשוטה או שהיא סגורה כאילו וצריך... היא סגורה... רגנר, אל תיגע... תמשיך. יש... אני חושב שיש אחת, שתיים או שלוש שלא ככה, אבל רוב השאר פשוט ממוסמרות סגורות. רגנר, אל תיגע בה עם שתי הידיים. אוקיי, אז אני לא אגע בה... זה בדיחה למישהו ש... צריך לזכור איזה שלוש שנים אחורה. הרפתקנים פרנואידים, זה מאוד מצחיק, כן. לא, היה קטע ששחר נגע במימיק עם שתי ידיים. הוא אמר, אני תופס את זה עם שתי ידיים. ואז אמרת לו, אין לך ידיים להטיל קסם. זה היה איזה שלושה מימיקים ברצף לשחר זה קרה, אני זוכר את זה. תלמד עליך. אוקיי, אז אני לא אגע בזה עם ידיים בכלל. וואו, רוהמר. וואק. כמה חזק אתה עושה את זה? תשפריץ על כולנו לב. לשבור את הארגז. זהו, שאלה אם אתה מכוון לשבור את המכסה וזהו, או שאתה מכוון בכל הכוח לעבור דרך זה? לא, אני מכוון מספיק בשביל פשוף, לשבור את המכסה. אוקיי, אז אתה עושה חור בערך בגודל של הראש של הוורהיימר שלך, אולי קצת יותר. אין פה אור.
שיר מוסרת לך את הבולט שיש עליו לייט שהיא שומרת. מה זה? בולט? בולט של קרוסבואו. יש לה אוקיי. כיסים של קרוסבואו, על אחד יש לייט תמיד. אז רגע נראה, קח את הבולט ומעל ה... אוקיי, קול. You have light. אתה מסתכל פנימה, יש שם בשר מיובש, גבינות שעוד לא נפתחו, כל מיני מצרכים. נראה שהגעתם למזווה. נראה אם יש משהו שווה. אנחנו רוצים שאני אציל פויזן ודזיסט לפני? כן. אוקיי, אז 10 דקות, קסטינג, פרוטקט פויזן ודזיסט. אתה מוצא ג'יינט פוקס, מחלה קטלנית ומיוחד לענקים בלבד. אני צריך להעביר 10 דקות קדימה על ה-Detect Magic ועוד 10 דקות קדימה על ה-Detect Poison Disease. ועל ה-Identify. כן, ועל ה-Identify. אז אתה קולט פה ושם קצת אולי סממנים של משהו שמרגיש לך כמו רעל או מחלה, אבל יש פה... ארגזים, המון ארגזים, בהנחה וכולם מלאים. אז זה קצת מהרוב. רגע, אבל אני כן קולט ממחלה? פה ושם אתה קולט קצת סממנים. אוקיי, אני אומר... לא בכל הארגזים, לא הרבה. יענו עובש? מקולקל. לא היה עובש, לא היה שמקולקל. חלק מהארגזים כאן אני לא הייתי נוגע, רובם נראים לי בסדר, אבל חלק לא. זה למשל, ואני מרים בשר מיובש, נראה לי בסדר. כן, okay. הוא קצת יבש, מרגיש כאילו הוא או נוצר לפני כמה זמן, או נועד לשרוד הרבה זמן, אבל סך הכל סביר. אכלתי יותר גרוע. רגע, תמסור לי חתיכה קטנה גם לך בראש. שור. רגע, ערן. כן. רגע, קלטתי, אך בראש לא ירד משיר. ושיר קיבלה את האינלארד שם בחדר. השיר השתגע החוצה, אך בראש לא גם גדול יותר בתוך השק שלו? שמאל ולא טייני? זהו, אני חושב שזה יהיה שמאל עכשיו. אז אך בראש גדול יותר. שיר, מה זה הדבר המפלצתי הזה? יש לה עכשיו אך בראש בגודל של, אני חושב, צ'יוואבה? לא, לא, יותר גדול מצ'יוואבה. אוקיי. כן, יש חתול גדול. אני חושב שאת תצטרכי עוד כמה, ואני זורק לך עוד כמה מהבשר המיובש. למה לא הורדת אותו? אני לפעמים שוכחת שהוא עליי. טוב. טוב, בואו נמשיך, יש כאן עוד דלת אני רואה. אני אעשה חיפוש בחדר ל... רגע, אני רוצה לוודא שזה באמת מתחבר, כמו שלם ניחש. מבחינה מכנית, תרגיש חופשי לקחת כמה ראשונס שאתם רק רוצים. או, נייס. אוקיי. אבל, אני אשמח לברכתו של מורדין בזמן שאני מחפש. יאללה, אני... שמורדין יברך אותך וייתן לך מאור עיניים יותר טוב ממה שיש לך כרגע. כן, גם פה, בהמשך המסדרון הזה למערב, אתם רואים את הערמת סקראפ העצומה בהצטלבות המסדרון מוארת על ידי הלפידים של הקירות. 65 ראשן, סבבה? אוקיי, כל עוד... as long as you can still carry it. אני רוצה לעדכן את הראשן שבבור מ-95 ל-150 פשוט. האמת, האמת אולי... האמת, עם כמות האסירים שאנחנו מוצאים זה. זה חשוב. אנחנו לא יכולים לחזור לפה בשביל לגנוב עוד. גלגל 1 קוף 6 פלוס 2. ארבע. זה כמה שווה ערך של ראשנס ירדו לכם מהבור. אוקיי. אם אתם זוכרים, עשיתם שם פליטים, חלק אכלו נשנשו מה שיש. בנוסף לאוכל שהבאנו להם גם נשנשו. אז אני גם בנוסף לזה, לוקח אז עוד 4 ראשנס. אוקיי. אני לוקחת עוד 4 ראשנס לשם, תבשרו לי גם את זה, את זה ואת זה. אני רוצה גם מההוא. אני לא מוצא שום דבר מעניין בכלל, נכון? לא, חדר פשוט, באמת, חצי מהקירות שלו פונים חזרה למסדרון. רגנר, תבדוק אם יש פה אלכוהול שאתה אוהב. כאן משהו מעניין או ש... אם אתה מסתכל בחוויות, בוא נגיד שאיך שהן בנויות, יש לך שוכבות ויש לך ברז פה ופקק למעלה, אתה פותח את הפקק, אין ריח של אלכוהול, אין ריח כמעט בכלל. אולי אחת מהן אולי טיפה מרופשת.
אוף, חבל שהפוזן, שהטלתי גיידנס, הדיטקט פוזן ודזיסט של המעולם. כן, יכול להיות ש... האם אלכוהול נחשב פויזן או לא? אלכוהול עצמו הוא לא... אלכוהול נחשב פויזן, לא? אלכוהול עצמו, אני חושב, לא נכנס תחת הגדרה של פויזן, לפי ההלכה. אוקיי. אבל יש שם מים. אתה רוצה לקחת עוד 10 דקות, אתה תטיל את זה, אני אטיל דיטקט מג'יק עוד פעם, וכאילו... גם, תרגיש חופשי למלא כמה ווטר סקינס שיש לכם למלא. הבנתי, אז אני מוריד משיר טונקס וטמפ אייצ'פי. נכון. עם עוד 10, לוקחים עוד זמן. כי על פי השעה זה עוד 10 דקות ייגמר לה. בגדול זה לא קריטי, אבל כן, שור. בואו ניקח עוד 10 דקות, נטיל את זה מחדש. אנחנו רוצים לעשות שורט רסט ואז להחזיר לי חלק מהלחשים רמה 3 ואז אני אקריא את השירות בטנקס. סבבה, הברק שנמצאים פה, בוא נלך אליהם. כאילו, ואז... שור, אם אתה צריך שורט רסט, אז אפשר. זה פשוט ייתן לי את הארקן ריקאברי. אוקיי. בסדר, יש פה מיטות, בואו. רגע, עד כמה אתה ספנד? אני לא סופר ספנד, זה... יש טקסטים רמה 3, זה אחלה. אולי נמתין עם זה? אוקיי. בוא נמתין עם זה. בוסית, לא תאהב אותנו. שיר ממשיכה דרום המסדרון, ואכן מצד מערב יש מה שנראה כמו ממש פרקס, שורות על גבי שורות של מיטות קומתיים. לא הדבר הכי נוח, אבל פונקציונלי. וממזרח יש מה שנראה כמו חדר גדול יותר ופתוח יותר, וגם הדלת אליו פתוחה. אתם באים לנוח? שיר קוראת לכולם בקשר הטלפתי. זה מאוד יעזור. אוקיי. כאילו... אם זה מאוד חשוב לך... למה אתם הולכים דרך הערימה של הזהב? זה לא זהב, זה סקאפ מטל. זה אותו דבר. רגע, אז איפה שיר? פה, אתה לא רואה שיר? היא ירדה דרומה. אין לך אותו דארק ויז'ן כמו לשיר, אני חושב. שיר אומרת לך, בקשת, נו, אני פה, אתה לא רואה אותי, אני רואה אותך. לא, שיר. בוא, קדימה, חבר. שיר בטילה על בולט אחר לייטס, פה, ואז מכניסה אותו לנרתיק. טוב. הנה, נסגור את הדלתות. כולם בפנים? לא, דסטיני, נעלת אותה בחוץ. היא הגיעה מהצד השני. היא לא נעולה, אבל מישהו סגר עליה את הדלת. כן. היא בצד השני. טוב, אני לוקח שתי מיטות. שיר מצמידה שתי מיטות. האמת, אם אנחנו לוקחים שעה, יש איזה משהו שמישהו רוצה, ראיתי שיש שם סקריפ מטל בחוץ ואני יכול להכין משהו. שאלה, האם יש בקשות מיוחדות? אתה רוצה לקחת את סם כזה מרים קצת היד? או, כן, סם. הוא מצביע... שנייה, אני רוצה קצת לוודא משהו. כן, הוא מצביע על... הוא מצביע על שיר ואז על דסטיני. אתם יכולות להראות לי את ה... זה שעשיתם כזה קרן שיוצאת לכם מהיד? שוב? כן, היא שיר פשוט שולפת את החרב שלה ומטילה אלדריץ' פלאסט על התקרה. ככה. היא עושה מלא תקירות מהירות קדימה כאילו זה רפיר ומוציאה משם. כן, אז הוא כזה, מהיד שלו פשוט ככה יורד לתוך המפרק שלו ומשרק ככה את החור של כמו תותח, והוא כזה גם עושה כזה פשו, אבל פחות או יותר יוצאים שם כמה חלקיקים, ואז הוא כזה, שוב. אוקיי, ושיר פשוט ממשיכה, ושיר נמאס לה באיזה שלב, אז היא מחזירה את החרב, מוציאה את הקומפוננט פאוט שלה להטיל. זה פחות או יותר, מונטאז' קטן, אתם רואים ככה, את אותו כזה, מנסה לשכפל את האפקט, בזמן ששיר ככה מדגימה לו, לא ככה, זה כזה, כל פעם שהיא עושה את זה, אז ככה מסתכל על זה ברוב עניין כזה, כל פעם מכיוון אחר, כדי לראות סוג של, זה כאילו מנתח איך הקרן בנויה ומה היא עושה שם בדיוק, ואחרי איזה רבע של 20 דקות במהלך המנוחה הקצרה, בסוף הוא מסיים, אני חושב שהבנתי, ואז הוא פשוט ככה מכוון לכיוון הקיר ועושה כזה צ'ום, ופשוט ככה עושה סימן על הקיר כמו אלדריש בלאסט. ייי, מרשים. לפני זה, אני אשאל גם את סם, יש איזה משהו מתכת ששווה פחות מ-100 גולד שתרצה אולי שאני אכין לך בזמן הזה?
לא יודע? אין שום דבר שאתה יכול להיות צריך, איזשהו חרב, איזשהו... אני שואל... אני פשוט אומר תחשוב על זה, אם יהיה משהו, תגיד לי. אוקיי. רגנר, רגנר, את ה... שכחתי בטעות את המתלה של ה... של השפעת בולטים שלי בתיק ולא לבשתי אותו יום, אז הוא עכשיו קטן לי מדי, אז אתה יכול להגדיל לי אחד חדש כי זה היה בבור? אין בעיות, נשמע לי קל מספיק, אז אני אהיה שם. אם אני יודע איפה אתם צריך, אני אצא. אתה לא מעדיף שנביא קצת מהחומר לכאן ונהיה ביחד? שור. אוקיי, אני אקח קצת מהחומר, נביא אותו לכאן. כן, סיים ילווה אותך הלוך וחזור. כן, הוא יכול לסחוב את זה יותר בקלות. רציתי גם להוסיף שאחרי שהוא לומד את הטריק משיר, אז הוא אומר, התלוננתם שהכדורי אש הקטנים שאני יורה לא טובים, אז רציתי ללמוד משהו חדש. יפה. שור, I will channel divinity it. ושיר, יש לך קט, מה זה היה? השפעת חצים, לא? כן, השפעת חצים חדשה. יש לך השפעת חצים חדשה, מתאימה לגודל שלך. תודה. סוף סוף אני יכולה לשים את כל חצי, את חצי הרעל שלי שם. כן, נכון, יש לך שיר מלא חצי רעל שעושה detect poison and disease. שכחתי בזה כמעט. היא לקחה את זה לכמה דראוז. רגנר, אתה יכול להכין כזה, אבל מיניאטורי בשביל עזרה? מיניאטורי? אני רואה שאתה טוב פה בלשנות גודל של כלי נשק. אני יכול, זה יידרש עוד שעה. אם כי, כן, זה יידרש עוד שעה אם נרצה לעשות זה בדרך הזאת, אבל הוא בכלל יכול לראות חצים. אני שנייה בודק כמה... יש לו ידיים. אני שנייה בודק כמה ברדינג פועל, כדי שאם תרצה לבנות לעזרה. כמה ברדינג עולה? פי ארבע. פי ארבע? כן. וזה נחשב התאמה לפי סייז, כי יש גם מחיר לפי התאמת סייז. כן, זהו. זה בדרך כלל לא לפי התאמת סייז, אבל הרעיון של זה זה על חיות רכיבה, מכיוון שהוא טכנית רבע מהגודל שלכם, אז הייתי אומר שזה עולה כמו שריון רגיל. אם אתם רוצים לתת לו שריון. זה פשוט ידרוש מישהו שיודע מה עושה לעצב את זה. מי צריך שריון? עזרה? לא יזיק לו גם שריון, הוא כמעט מת לי קודם בקרב. כן, לא יזיק לו שריון. אני חושב שיש לנו מישהו שהיה ממש טוב בלבנות שריונו. סם, אתה נראה לי חזק, אתה יכול לגרור חלק מה... בעצם יש לנו את הבור. לא, הבור מלא בדברים, אתה לא יכול להתחיל. במה הוא מלא? במלא מלא ציוד. הדבר הכי טוב שאתה יכול להכין לו זה צ'יין מיל. זהו, שאני כן אגיד שבגלל שהוא יצור קטן ומעופף, אם אתם עושים אליו יותר מלייט ארמור, הוא לא מסוגל לעופף. רק לייט, אז זה לא רלוונטי, כנראה. לא רלוונטי בכלל. רק סטאדד לדר או דברים. סטאדד לדר. בסטאדד לדר יש מתכת, כי זה סטאדד. כן, אבל זה לא מקשה כבד בשבילך, זה עדיין נחשב לייט ארמור. לא, בשביל היצירה של רגנר. יש שם רכיבי מתכת. כן, היצירה של רגנר חייבת משהו עם מתכת. כן, סטאדד לדר. זה עולה פחות מהגולד. עד 100 גולד ו... אז הוא יכול להכין סטאדד לדר. כמה דקסטריטי יש? כן, כמה דקסטריטי יש לעזרה? +3. יש לו יותר... 17 יש לו. יש לו 17 AC עכשיו? לא. כמה AC יש לו? 13 AC. אז כן, סטאדד לדר יעזור לו. סטאדד לדר יעזור לו בהחלט. ואם אנחנו ממש רוצים להשקיע, אנחנו יכולים ללכת לקנות לו סטאדד לדר פלוס אחד. כן. אם היינו יכולים לגרור את המתכת הזאת ששם איתנו, אז בשורט רסט הבא הייתי יכול להכין לו שריון קטן. אוקיי, אז בוא ניקח עוד קצת. אפשר לנוח פעם. זה לא צריך כמות מטורפת של סקראפ בשביל להכין סטאדד לדר ליצור כזה קטן. זה צריך להיות מספיק סקראפ בשווי של סטאדד לדר לפי ההגדרות של הפעולה הזאת. כמה קילו בערך, ערן? כמה קילו? בערך. I don't know. מטל. זרוק מספר שנראה לך הגיוני בתור טעם. אתה רוצה שנביא את יואל? יואל, בבקשה תגיד לנו. תכתוב בצ'אט. תכתוב בצ'אט כמה סקראפ מטל 45 מטבעות זהב. אנחנו יכולים להוציא 45 מטבעות זהב מהתיק, זה בסדר, אנחנו נסתדר.
יש לנו יותר מ-45 מטבעות זהב. כן, לצערי אני אגיד, פשוט 45 מטבעות זהב יעשו את הטריק. אני מתחשב שלא יותר מ-2-3 קילו, משהו כזה. אחלה, אז אפשר לקחת את זה איתנו. סבבה, אז ניקח את זה איתנו. סם, קח בבקשה את ה-2-3-4 קילו מהרימה, רק שיהיה איתנו לפעם הבאה אם אתה יכול. הוא הולך להרמה ואתם שומעים, חוץ מזה שאתם נחים פה, אתם שומעים עדיין את הקינג, קינג, מישהו עובד על מתכת בצורה מרוחק מכם, עובר דרך כמה קירות. אתם שומעים את זה, המוזיקה של הסדן. ואז סם הולך, וגם אתם שומעים אחרי איזה דקה, קרקוש מתכת רציני. כן, כזה פשוט, המתכת חורקת אחת נגד אחת נגד השנייה, ואז אחרי זה הוא חוזר, והוא פחות או יותר מחזיק ככה ערימה של סקראפ מטל שקצת בולט לכל מיני כיוונים, והוא מגיע אליך ומראה לך את זה וכזה. עכשיו אני שואלה תרצה בחירה. או, נכבד מאוד. תודה לך, אנחנו... ויש לך ערימה קטנה של מתכת על הרצפה. יופי, יפה. טוב, למישהו יש בג אוף הולדינג? שיר יש, לא? אברוס, אתה יכול לשים כמה בבג אוף הולדינג? אני חושב שזה כבר נכנס בבור. בור, זה נכנס בבור, זה לא כמות גדולה. שור, פשוט נפתח את הבור ונגרור את זה. אברוס, נפתח את הבור. נוציא אחת מהמגירות שיש להם לייבל פור רגנר, ונכניס לבפנים. נשים את זה על המיטה של רגנר. כן, על המיטה של רגנר. אחלה. ננקה לך את המיטה אחרי שתסיים את זה. אין בעיות. טוב, אז מעבירים את השעה? כן. אוקיי, אז רגע, אם עשינו שורט רסט, I will roll some dice. לא, בעצם אני לא עשיתי, אני הכנתי איזה משהו. כן, אבל כל מי שחר שרוצה מוזמן. כן, יאללה, בוא נגלגל דייס. רגע, מי אמור להיות על 80? אני אמור להיות על 74 נראה לי? כן. 74 אמור להיות המקסימום שלי. כן, לפי מה שאני רואה זה המקסימום כרגע. אני אקח את זה. זה אחלה של גלגול. זה גלגול המקסימלי. כן, דרך אגב, אם גברת דסטיני עושה גלגול של היט דייס, היא מקבלת מקסימום תמיד. כי זה גם הילינג. כן, אני רק צריכה להבין איך אני מגלגלת. את לא צריכה לגלגל, את צריכה לסמן כמה את משתמשת ולהוסיף לך למקס HP. לא למקס, לקורנט HP, את תמיד מגלגלת מקסימום. כאילו קובייה פלוס. הכפתור של השורט רסט יהיה לך... איזה יכולת נהדרת. איזה? תמיד להתרפא מקסימום. איזה שתי קוביות פלדין. זה כן, זה מדהים. זה שתי די 10, לא? רגע, אבל היכולת הזאת של הצ'יין מאסטר זה לא רק... הילינג? כל הילינג, זה כל הילינג עם קובייה מגלגל מקסימום אוטומטית כשהפמיליאר 100 פיט ומטה ממך? זה עובד גם על מנוחה. האם ריפוי באמצעות היט דייס הוא ריפוי? רגע, איפה זה כתוב? אם זה ריפוי אז כן, אם זה לא ריפוי אז לא. Gift of the ever living ones. זה regain hit points נראה לי כתוב שם. אוקיי, אז כן, אז כן. טוב. זה מה יש? All good. אנחנו נשרוד עם המידע הקפה הזה. החדשות הנוראיות שכרגע קיבלנו, כן. כן, שדסטיני תגלגל את מה. דסטיני, פשוט כזה, אני יושב, כולנו כזה, הפצעים שלנו נסגרים כזה, בסדר וזה. וואו, אירן, אתה עדיין סופר מטושטש. כן. אתם יודעים מה... כזה, יש לה כזה... שריטה על הכיתה וכזה וופ! זה אפילו תמי זה בגלל שאתה קשור... למה אתה כל כך בשוק? בגלל שאתה קשור לפמיליאר והוא כזה מוזר, אז... לפחות רק שהוא כמו הכלב שלך שאתה מנסה את נכבד כשהיא לא שמה לב, הוא פשוט בא כזה... ומנקה את הכל. איך... איזה, זה נראה לי יותר קטן פתאום? אחרי שהוא ליקק את זה? עזרא עבר קורס חופשיים. וואו. בגלל זה אנחנו עובדים יחד כל כך טוב. וואו. אימפים. לא ידעתי שיש אימפים חובשים, יפה. זה רק ביחידות הצפוניות.
טוב, אם כולנו סיימנו את ברבר כאן, יש לנו מבוך למווך. יש לנו מבוך להביך. אם היית גמל, היית יכולה לקחת וורבן פורטיטוד, וכל פעם שאתה עושה דודג' לחדש היט דייס. זה הדוע של להיות גמל, זה הכי טוב, שיר. זה... היינו שם כבר... זה סם יצא לשם. סם יצא לשם. טוב, בואו נלך לכאן. לצד השני. סם הלך לשם כי הוא הולך אחרי רגנר. רגנר, היינו שם, בואו תחזור. אוקיי, בסדר. יש פה חדר פתוח. חוזרים. בואו תגידו אם אתם שומעים משהו מהכיוון שלו לפני שנכנסים. דיטקט מג'יק וזה לפני שאנחנו... אתה לוקח 10 דקות על דיטקט מג'יק? לא, בסוף השורט רס. רגנר, כן, אז אתה לוקח עוד 10 דקות לעשות להטיל דיטקט מג'יק. לא, הוא אומר שהוא עושה זה תוך כדי שורט רס. לא. לא איזה עבודה. זה כן, זה הטלת לחש. בסדר, אז אחרי השורט רס. אבל אחרי השורט רס עוד 10 דקות. אוקיי, אז אני אקח 10 דקות לפויזן אנד דיזיס. אוקיי. חברים, אני יודעת שהנעליים שלי מכוסות באדמנטייט, אבל זה לא נחמד שאתם ככה דורכים לי עליהן. בואו נמשיך. דסטיני, בואי. כן, אז החדר הזה נראה כאילו מכיל 3 מיטות, פחות או יותר באותו... אותו קונפיגורציה כמו שראיתם שם, רק נראות באיכות יותר טובה. יש פה שולחן אבן וסביבו 6 כיסאות. המיטות, יש אחת קטנה, אחת בינונית ואחת גדולה? לא. הם כולם בגודל הומנואיד סטנדרטי. אוקיי, אני אחפש פה דברים סודיים סלש... לא, אין פה שום דבר. אוקיי, אם אין כאן שום דבר, אז אפשר להמשיך? פשוט חדר אוכל, שמשום מה יש כאן גם מיטות. לא, זה חדר... אולי זה היה חדר ישיבות. אולי זה בכלל חדר של קצינים, היה פה זה של כזה של אופ גובלינים. יש פה עוד מסדרון. הוא יחסית ארוך, ואתם רואים דלת מצד שמאל שלו באמצע הקיר. חוץ מזה, קיבלתי הודעה שלא הייתה חשובה. מה אנחנו רואים פה? זה ביהולדר מפטריות? יש שם, בסוף מדרון יש חדר שנראה כאילו נפתח למשהו מעגלי. יש מה שנראה כמו בלון בצבע מחלי מרחף באוויר. שירת היחידה שרואה את זה. זה מה שאתם יכולים, לא, אני חושב שגם עזרא רואה את זה. זה מה שאתם יכולים להבין מהמרחק הזה. יש שם ביולדר מפטריות, חברים. אוקיי. יש פה מנהים זה פטריות. אוקיי, חברים, combat formation! ורגע ניכנס לברייס פוזישן, שזה דודג', ויתחיל להתקדם ככה, אתה יודע, כמו החיילים האלה עם השריון, טאק, טאק. תגיד לי מתי להתחיל להפציץ מרחוק. אני מוכנה פה. קודם אנחנו בודקים מה זה, אנחנו לא מפציצים לפני שאנחנו לא שואלים כמה שאלות, שיר. אוקיי. מה? מה? מתי שינינו את האסטרטגיה שלנו? ממתי שהבנו שאנחנו רוצים... אני לא משוננת. לא, לא, אסטרטגיה טובה. אנחנו לא יודעים שזה קלבר גספור עד שהוא לא יעשה מזה משהו. ואנחנו גם לא יודעים שיש שם רווינג שריקר. אתם תדעו עכשיו, כי ברגע ש... זהו, שרגנר הולך עדיין עם הבולט עם הלייט, והוא יכול, בגלל שיש לו דארק ויז'ן יותר מזה, אז הוא יכול לראות את האוטליין ברחוק, אבל ברגע שהוא מתקרב עם הלייט, אז ברגע שרואים שהלייט מתחיל להשתקף על הדבר הזה, שאגב... ככה הוא נראה, למיטיבי לכת או משהו. זה יולדר פטריות, בדיוק כמו ששיר אמרה, אני לא יודע. אז אתה מעיר את הצד האחורי של הדבר הזה, והוא פשוט מסתובב סביב עצמו לכיוונך, ואז אתה רואה את העין מסתכלת לכיוונך, ו... הוא נראה לי ידידותי, חברים. טוב שלא תקפנו. למישהו אולי מכיר גספור, זה דבר הזה בדרך כלל פשוט הוא בלון של גזים שמזכיר איכשהו ביהולדר. זה פשוט, אתה רואה, זה קורה תוך כמה שניות, שפשוט
נראה כאילו קרעים נפתחים באוטר של שלו, והם נפתחים, ואז הם מתחילים ככה לרטוט כשהדבר הזה צורח בקול מחריש אוזניים, ואתם די בטוחים שכל אחד בקומה שומע את זה. אולי עכשיו יבוא, אולי עכשיו הבוס יתבוא לדבר איתנו סוף סוף. באנו לשלום, אני מנסה לצעוק כדי שהוא ישמע. וזה פשוט ממשיך להחריש. אוו, דם. אתם רוצים לחסל את זה? אני פותח מהר את הדלת הזאת. אוקיי, זה גם מעניין. אוו. יפתי למצוא חדר לברוח מהצרחות, אבל... זה הזה שראינו פתוח מהצד השני כשאחד מההופגובלים עם קפטן סבר דרכו כשירדנו למטה. זה לא השם הנכון. האם זו ההורסת? האם זה חברתנו הנפלאה ששונאת אותנו עד מאוד? זה לא אמור להיות שם. זה אמור להיות שם. לא, זה לא טוב. מיסטרי שדוי פיגר. אינדיד. האם היא נשענת על קיר ו... וממלמלת לעצמה תוך כדי שהיא מסתכלת למטה ומחזיקה אם היא מעשנת מקטרת? לא, זה ממש, אתם ממש רואים צל תלת מימדי עומד פשוט של אישה. אה, הנה צל! הנה הוא! הוא חזר! צל? צל. חברים תיזהרו! צל הוא חבר, הוא פשוט תמיד נמצא בצללים הזו. אתם רואים שם... אתם רואים שם הובגובלין? עומד מול מה שנראה כמו אובליסק קטן, לא איכותי במיוחד. זה אמור להיות זה? יש פה כמה, אבל הוא עומד מול אחד ספציפי פה, כרגע זה. הוא לא לובש את השריון שלו. השריון שלו, אני חושב שאתם לראות אותו בפינה הרחוקה. כל הציוד שלו גם שם, כל ה... תיק, שריון, נשקים, כל זה, הכל בצד. הוא לבוש בטוניקה פשוטה ומכנסיים קצרים, והוא כרגע עובד על משהו שנראה כמו אובליסק, שנראה קצת דומה לזקיף במערת נטיפים, והוא פשוט באמת נראה כמו סט של פטיש ואיזמל, הוא פשוט ככה טיק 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 כזה עובד על זה, ולמרות שהדבר הזה בחוץ ממשיך לצרוח, הוא מתעלם מזה, הוא לא שם לב שפתחנו את הדלת אפילו. מה שאתם אולי גם שמים לב זה ש... אני חושב שאולי רגנר שם לב לזה, שמשהו קטן ומהיר נעלם מאחורי אחד האובליסקים האחרים שיש פה. כן. ואני חושב שברגע שתתקדמו יותר אז תראו גם שיש שטיח קיר על הקיר הדרומי ומיטה פה ויש כיסא נראה כמו את החדר של המנהיג פה. חבר'ה, בוא נשתיק את הדבר הזה. כן, נמאס לי מהרעש ושירה פשוט מתקדמת ומטילה עליו אלדריץ' בלאסט. אל תשכחו שאם זה מרעיל אני חסינה. מישהו שלח לי וויספר? אני שלחתי לעצמי וויספר. כן, הדבר הזה פשוט מתפוצץ. ונראה לי שאפילו, כן, שיר תגלגל constitution save. האם זה רעל? זה poison damage, אבל לא רק. לא רק, אם זה גם כל אם זה פויזן אז זה לא רלוונטי ששיר תגלגל. אם יודעתי לפויזן ופויזן קונדישן. פויזן קונדישן, זה מה שמעניין אותי. אז כן, זה כזה שממלא את החדר וחלק מהמסדרון בענן של ספורז ושיר כזה כמו הדסון הוק אחרי שנפל לתוך הארגז התרנגולות כזה. וזהו. ערן, זה בכוונה יש גם את הרייבין שרייקר וגם את ה... הוא לתזכורת. לתזכורת, אז לא צריך לחסל גם אותו. אוקיי. טוב, אז עם זה סיימנו. בואו נדבר עם הבחור. שור, אגב, שימו לב, יש משהו שמתחבא מאחורי אחד העמודים. אה,
רוצה שנפתיע אותו או לא? אני רוצה שתהיו מודעים כדי שהוא לא יפתיע אתכם, אבל אני, את יודעת, אני אף פעם לא בעד לתקוף לפני שתוקפים אותנו, ואני צועד בצעד בטוח. אתם חוסמים לי את כל הדרך. קסם, לא שאתה קולט, לא. לא, להגיד משהו? לא. מה זה כאן? מה אני רואה ככל שנכנס? החדר הזה, באמת, חוץ מזה שהוא נהיה כמו חדר מגורים יחסית יותר מפואר ממה שראיתם עד עכשיו, כולל כיסא נוח, שולחן, ספה, הוא פשוט מלא בבלוקים של אבן, בתהליכים כאלו ואחרים של גילוף. הבנתי, זה גם אבן, אז בעצם חלק מאלה, כמו אלה. כן. אוקיי, אני מזהה את סוג האבן? בתור גמד מקצועי? בתור גמד מקצועי. גמד אותנטי? אתה יודע, 100% גמד? במה אתה עובד? אני גמד. מה זאת אומרת במה אני עובד? כל הידע משם. ברור. תראה, האבנים האלה נראים כמו סוג של מה שבא ליד, נראה כאילו מי שהביא אותם לכאן פשוט אמרו לו להביא אבן, והוא הלך ומצא את האבן הראשונה שהייתה לו בקונפיגורציה הנכונה. זה כאילו סוגים שונים? כן, כל מיני סוגים שונים. אוקיי. אבל אבנים יחסית לא משהו נורא רציני כמו גרנית או משהו כזה, משהו שעדיין אפשר לעבוד איתו. הבנתי, טוב, אני מסתכל אחורה, אתם באים? כן, הם כולם חוסמים לי את הדרך, אלא אם כן אני יכולה לקפוץ מעליהם. אתם רוצים להביא לי לקפוץ? אתה תדפק את הראש בתקרה. אז אני אדלג מעל רגנר, זה בסדר. אף אחד לא מדלג, עליי! אתה לא תגבה יותר. הוא גמד, זה לא משנה, אם הוא יגבה יותר הוא לא יתייחסו אליו כמו שצריך. קודם כל אני גבעתי יותר קודם לפני רגע, אם לא שמת לב, ודבר שני, אני לא רוצה לגבוע יותר, אני רוצה להישאר כמו שאני, כמו שהאל ברא אותי, כך אני צריך להיראות. טוב, אז אני רואה שאנחנו נכנסים, הוא עדיין מתעלם מכולם, מכל החבר'ה שנכנסו? אני חושב שאתה יכול לראות סוג של אבית בתנוחה שלו, כאילו העובדה שנכנסתם והזזתם את האוויר דגדגה אותו קצת, אבל לא יותר מזה. אוקיי. כמו שאתם רואים, זה אומן בפעולה. לא נותן לשום דבר להפריע לו. אני רוצה... האם לרגנר יש מייסן סטול, זה נכון? אני מאמין שכן. אני מאמין שיש לו פרופישנסי. אין לי רק לוודא. כן, מייסן טולס. גלגל מייסן טולס עם אינטליג'נס. אוקיי. אז זה אותו דבר, זה כמו סמית טולס בעצם. אוקיי. עם אינטליג'נס. כן. תיצור לעצמך גלגול של טולס פלוס אינטליג'נס פשוט. לא משנה איזה טולס. גם שירות, כן. Sure. כרגע אין לי את זה כאן, אז אני פשוט אגלגל. ואני עדיין, לפי מה שאני יודע, אם יש לך פרופיציה סיבה להגיד. לכתר, עדיין לא עשינו את טון לטבעת, אז פלוס 9. אז רגע, אני אגלגל את זה כאן ככה. ההדבנד. כן, אני מההדבנד עדיין. 28. אוקיי. אתה יכול בקלות להבחין שהבן אדם הזה בבירור לא מומחה במה שהוא עושה, זה נראה כאילו העבודה שלו בפיסול היא תחביב במקרה הטוב, והוא לא עושה כבר הרבה זמן. היצירות האלו גם יחסית לפשטות שלהם לא נראות באיכות גבוהה, לא נראות בגימור רציני. הבנתי. אוקיי, מה זה עבודות האלה? מה הוא מנסה ליצור? אני מבין מה הוא מנסה? אתה רק רואה שכל העמודים האלה נראים כמו... זאת אומרת, הקונוטציה הראשונה שלך זה זקיפים. עמודי אבן כאלו. תגיד, אתה מכיר את החברה שלנו שהיא קצינה פה במוצב האופגוני? קוראים לה ההורסת או השוברת? זה עניין של טעות תרגום כנראה? זה קשה לתרגם את זה בין השפות? אתה שואל אותו. שיר שואלת אותו. כן. אז כששיר שואלת אותו, הוא כזה מסתכל לכיוונך קצת, את לא בטוחה אם הוא קלט שאת שם או לא, ואז הוא חוזר לעבוד על האובליסק שלו. תגידו,
זה לא מזכיר לכם מתי שאברוס גרם לכל המינוטאורים לחפור לעצמה מנהרה? אני חושב שזה מזכיר לי את ה... אני אגיד בראש, זה מזכיר לי את הבחור שהיה עסוק בלכתוב את הספר. ולא יכל לעצור. לא הייתי שם. סיפרנו לך, זה בסדר. סיפרנו לך, בגלל זה... סיפרת לי. זה היה... כמובן שהיא מגיעה לקורת הדוחות. נקרא אתמול בלילה. את לא קוראת את היומן מסע מלא שאנחנו מעבירים לכל אחד. כמובן שכל דמות חדשה מגיעה, קוראת הדוחות. כן, את צריכה לדעת שכל היומן מסע הזה מתורגם לגמדית על ידי רגנר ולאלפית על ידי אברוס ולסלסטיאל על ידי שיר. אני יכולה גם לתרגם. טוב, אבל זה לא אף אחת מהשפות שדסטיני יודע, לא? יש את זה גם, המקור הזה בקומן, לא דאגה. המקור בקומן, אברוס מתרגם לאלפית, רגנר לגמדית ושיר לסלסט. אברוס, לפעמים בזמנו הפנוי מתרגם גם לדרקונית, אבל כאילו הגיע לאיזה חצי. אברוס, יש לך דיטקט מג'יק ספייל, נכון? יש כאן משהו קסום, ערן? או השפעה קסומה עליו? לא, הוא כבר שאל. אוקיי, אז זה לא נראה שהוא קסום, וזה לא נראה... אמור להיות כאן יצור, איפה היצור? אני מחפש, אני מתחיל לחפש את היצור שראיתי. טוב, בוא נעזור לך לחפש. סם, תגור בבקשה את הדלת. מאחורי העמוד הזה אתה באמת רואה גם כזה small flying tentacly creature, נכון? ככה. הפלמפ השבועי שלנו. הוא נראה כאילו הוא מנסה ככה להיחבא מאחורי אחד הבליטות בעמוד אבן הזה. והוא לא, כשאתם באים אחורי הכיוון השני, הוא מנסה כאילו ככה להתחבר לכיוון השני של כאילו אל תשימו לב אליי, אבל הוא לא, הוא קצת רועד, אבל הוא לא בורח חוץ מזה. אין לך מה להתחבא חבר קטן, תפסיק להתחבא אל הכלים. אם אתה רוצה, אנחנו הבאנו מושבה שלמה של פלאמפים לקוסמים שנמצאים בעיר למעלה, הם מאוד שמחים. המשפט הזה באמת גורם לו קצת להיפתח יותר, ועד כמה ש... זה המושבה מקומה 17. עד כמה שפלאמפ יכול להביע משהו עם העיניים שלו, באמת יש לו הרבה, יש לו אייסלוקס, אז הוא יכול להביע הרבה, הוא מסתכל על שיר ועניין, ואז משדר לה לתוך הראש, תראי לי. שיר אומרת לו בראש, תדבר עם אברוס, הוא זוכר את זה טוב. אני מניח שהוא גם קולט משיר את איך אברוס, מי זה אברוס? היא מצביעה עם היד כשהיא אומרת לו מנטלית. אז הוא משדר לאברוס לראש, תראה לי. אוקיי, אברוס ייזכר וייתן לו גישה, וייזכר איך הוא הביא את הפלמפים שם ואיך הם התלהבו. אברוס יכול, מכיוון שהוא עכשיו, הוא בקשר טלפתי עם אברוס, אברוס יכול לשמוע את ההנחת רווחה שלו, שהוא גם קצת, הריחוש שלו קצת צונח שזה, ונראה לי שהדבר ההגיוני הבא שיקרה זה שהוא טס במהירות כמה שפלאמפ יכול לכיוון אברוס, לא המהירות של פלאמפ. נו, של פלאמפ 30 פיט פליי. כשאברוס רואה את הדבר הזה מתקרב אליו, תכלס בריצה באוויר. מה התגובה הראשונה שלו? האינסטנט ריאקשן. אני מאמין שהוא תוקפני, אבל כאילו אברוס כזה... אני מניח מהפחד שלו, וכאילו הקצת פרנואידיות שקיים, אברוס פשוט ישים את היד על החרב, לא ישלוף, הוא פשוט כזה... כאילו, אני מחזיק את זה, אני מוכן, אני... הוא מתנפל עליך, וכל הטנטקלס שלו פשוט נעטפים לך סביב הכתפיים והצוואר, והוא כאן כזה מניח את הראש שלו עליך, ומשדר לך על הראש, קחו אותי לשם, קחו אותי לשם! אוקיי. כזה אברוס כזה מלטף אותו וכזה... אברוס, הוא אוכל לך את המוח או מחבק אותך? זה לא ברור. מחבק. אוקיי. אברוס, יצאת חבר חדש. כן, אנחנו יכולים לקחת אותך, אנחנו הולכים לסיים פה בקומה. הוא יודע מה קורה להוב גובלין? אבל בתמורה אנחנו צריכים קצת מידע.
אוקיי. על מה שקורה פה. אני חושב שגם סיים ככה מגיע, מסתכל על זה ומנסה לתפוס את עצמת לב של אברוס. שקי בשר בדרך כלל עושים דברים כאלו? אני מניח ששק בשר הוא מתייחס לפלאם. אני רואה כזה את אלון, שם את הראש כזה הצידה ועושה כזה כן עם הראש, כאילו אברוס עונה לו בלי מילים. בצורה מסוימת, אבל לא, לא. בדרך כלל... זה לא קורה? כאילו, תלוי, אני מניח... אתה שואל. טוב. אני חושב שאצל סיין אתם יכולים ליטרלי לראות את הגלגלים מסתובבים בראש כשהוא עושה לעצמו mental note. אז מה קורה עם האורק גובלינים? מה לרוס? מה קרה פה בשבוע וחצי האחרון? כאילו, מאז שאנחנו... זה ישמוע. אברוס גלגל פרסוויישן. מאז שיטת ההוב גובלינים. אז מה שאתה, עם הגלגול הזה, מה שאתה מקבל זה סוג של הגרסה המקוצרת, כשהוא די שופך לך לראש רצף של תמונות של איליתיד, רק חוץ מזה שזה מאחורה, רק חוץ ממה שאתה מזהה בתור איליתיד, הראש שלו ממש הוא פולט שדות ש, שכנראה הפלאמפ יכול לראות, לתפוס פשוט חזקים מאוד, ואז התמונה הבאה זה אותו איליתיד רק מרוסק על הרצפה ושלולית של דם של עצמו, ואז פשוט מסדרונות לגבי מסדרונות, ואז את ה... הוב גובלינים שאתם רואים פה, רק לבוש בשריון כמו שצריך, כמו וורלורד שמכבד את עצמו, כנראה בהיידי שלו, מנהיג סוג של צבא קטן, מיליציה של, של הוב גובלינים, ואתה יכול לראות שסביב כל הוב גובלין אחד רגיל, יש שדה חלש מאוד שפולט בקושי, וסביב הוורלורד יש משהו לא כמו איליתיד, אבל יותר רציני, ואז פשוט עוד תמונה לגבי עוד תמונה של, של הוורלורד וספציפית בחדר הזה, רק הוא נראה, כל תמונה שעוברת הוא דבר ראשון נראה פחות מטפל בעצמו מבחינת מה שהוא לובש ומבחינת איך שהוא נראה פיזית, ולאט לאט הכמות המודי אבן בחדר מצטברים וההילה שרואה סביבו נחלשת, ועד שכל מה שאתה רואה, עד שהדבר האחרון שאתה רואה זה באמת יותר מה שראיתם שנכנסתם של אותו הוב גובלין עכשיו יחסית כחוש יותר עם שדה בקושי נתפס, פשוט פינק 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 על עמוד אבן. תגידו, אחרי שאברוס סבר לי, יכול להיות שזה דומקראון והכנסנו אותו לדיכאון רציני אחרי שהשמדנו לו את רוב הצבא? כן, נשמע כאילו זה היה דומקראון וש... אולי היה צריך לתת לנו לעבור. אני אגיד, אתה דומקראון? הוב גובלין? זה... לשם השם הזה, אתה רואה שמה שככה, הוא קצת מכיר בזה שאתה נמצא שם ופולט מן כזה מה? עוד חלש. אני... אולי ניקח 10 דקות ואני אחבא אותו לזה המחשבתי. אתם רוצים שאני פשוט אולי אציע לו להשתתף איתנו בשיחה? מה זאת אומרת? שיחה מנטלית? זה שליטה מוחית בגדול. אפשר לחבר אותו לקשר המחשבתי. לא, אבל אני חייב לשכנע אותו בצורה ולומר לו שהוא כן רוצה לדבר איתנו. לא, אם הוא לא רוצה לדבר איתנו, עדיף לא להתערב לו ברצון. אני מאוד לא אוהב את זה. תראה את המצב שלו, אולי הוא צריך עזרה, תראה מה עשינו לו. אם הוא צריך עזרה בסופו של דבר הוא ימצא אותו, וחשוב להדגיש, לא אנחנו עשינו את זה, לא. הוא יכול להאשים רק את עצמו על זה. כל אחד אחראי על הבחירות שלו. נכון. ואם הוא מפיל את המצב שלו על אנשים אחרים, אז הוא חוטא למטרה. רגנר.
ואני מפציר בך לא לאפשר לו את זה. אבל רגע, הרי היה לנו יד בדבר, אנחנו חלק מהגורמים העיקריים. לא. אנחנו שהבאנו בפניו את השאלה של מה לעשות, כדי שהוא יעשה את הבחירה. ואם זאת הבחירה הייתה שלו? הבחירה הייתה שלו, אני לא חושב שהוא אי פעם שמע עלינו. אתה לא רוצה לעזור למסכן פה? אני רוצה... יש לעזור ויש להשתמש באמצעים של שליטה מוחרית ו... נו, אני עושה את זה כל הזמן... רגנר, אני עושה את זה כל הזמן לכולם, זה בסדר. רגנר, אני עושה את זה כל הזמן... זה שכנוע קסום, זה לא שליטה מוחרית. כן, זה לא בדיוק, זה... זה השפעה על הרצון החופשי שלו, אני חושב שאם הוא לא... אבל אין דבר כזה רצון חופשי. בדיוק. מה קרה לי לחבר אותו לקשר המחשבתי? זרקתם את התוכנית? לא, אבל אם הוא לא רוצה לדבר איתנו והוא יכול, אז לשלוש לו למוח כנראה לא תהיה הדרך. זה כנראה יותר טוב מלהשתולט לו על המוח. מי שרוצה מוזמן לגלגל אינסייט בהקשר הזה. שור, דסטיני, לא חייבים לעשות אחד מהשניים, אפשר גם פשוט לעזוב את הבחור המסכן לנפשו. תיקח קצת אחריות על מה שגרמתם. רגע, ערן, גלגלתי אינסייט ולא אינטימידיישן, נכון? גלגלת... מישהו גלגל טולדד. אני גלגלתי פעמיים כי אני לא רואה שזה מגלגל, זה מגלגל. נכון, אינסייט זה סודי. אוקיי, אז פשוט לא ידעתי אם זה גלגל בכלל. טולדד, טולדד. אוקיי, אז שנייה, יש לי פה אינסייט משיר אברוס, רגנר ודסטיני. נכנס לגלגול הראשון שלי. כן. אתה רוצה לדעת משהו? שנייה מהיותו דבר. לא, אני אומר, תראי, דסטיני, לא אנחנו עשינו את זה. אנחנו בסך הכל רוצים לעבור, הוא החליט לעשות את הבחירות הלא נכונות, אנחנו לא אשמים בבחירות. לא, הוא לא עשה את הבחירה הזאת. אנחנו הפעלנו מצור והשמדנו את כל מי שעמד בדרכנו, גרמנו למה זה שיהיה. אז נכון, הוא אף פעם לא הגיע לדבר איתם. סליחה, רגע, שנייה, אנחנו מדברים על המצב שאנחנו רצינו לעבור והצבא לא נתן לנו. נכון, אבל הוא לא זה שבא ואמר לנו, אל תבואו, אל תעברו. זה איזה סגן קטן שלו שאמר, אופו. כן, אבל רגנר אומר שהוא אחראי כי הוא המפקד, נכון? זה נכון. אבל מצד שני אנחנו... אבל אם הסגן שלך עשה משהו שגרם להשמדת הצבא, האם זה אשמת המפקד? כן, שחטנו לו את הצבא. זה אשמה ברמה עקרונית כן, זה אומר שהוא בחר סגן לא טוב. ובכל מקרה, גם אם הוא לא היה מפקד, בסופו של דבר, אנחנו לא יכולים לעזור למי שלא עוזר לעצמו ושוקע ברחבים עצמיים. הוא צריך להתבשל ולהיות מוכן לקבל עזרה. אי אפשר לדחוף עזרה על בן אדם או על יצור שלא מעוניין בה. זה רק ירחיק אותו. רגע, אתה מפחד שנעזור לו ואז הוא יבין מי אנחנו ואז הוא ירצה לנקום בנו? לא, ברור שלא. אני חושב שאם הוא ירצה אנחנו נוכל לנצח אותו די בקלות. כולנו כאן לוחמים מוכשרים. נו, אז למה לא לעזור למי שאפשר? כי אולי זה אפילו יהיה יותר בעייתי, את תגרמי לו לעזור כדי שבסופו של דבר להביא למותו, אז למה? כאילו, אם כולכם רוצים לעזור לו אז בסדר, אבל אני רק שואל, למה לנו? תראה איזה עצוב הוא. אנשים עצובים בעולם הזה שיר. אוקיי, אני אקטע אתכם פה רגע, אני אקטע אתכם פה רגע, כי אף אחד מאחר לא קולט את זה, לא רגיל, אין זה מספיק גבוה, אבל רגנר, כן קולט שברגע שאתם צריכים לדבר על מי עשה מה למי ומה היכולות, מה הרצונות או היכולות של הטוגובין הזה, שאיכשהו נראה לרגנר זה לא מישהו שסובל מדיכאון או שהביסו אותו, אלא הוא מזכיר לך רפי שכל, מישהו שפשוט סוג של כל המוטיבציה שלו לעשות כל דבר אחר חוץ ממה שעושה כרגע יצא ממנו. בכל מקרה אני לא חושב שתוכלו לעזור לו גם תנסו יש. Something really fucked with him. הבנתי, יש דברים שהם בידי שמיים. מה, אידי תדחה לו את המוח? מה כבר יכול לקרות? תנסו, תעשו מה שאתם רוצים, רק שאם בסוף של דבר אתם גורמים יותר נזק מתועלת, אל תגידו שרגנר לא הזהיר אתכם. ואני פשוט... ישען כאן על איזושהי פינה בקיר, הוציא את המקטרת והתחילו. קיר עושה מיינר אלוז'ן מעל רגנר שכתוב, רגנר הזהיר אותם.
I told you. דרך אגב, אם עוד לא אמרתי, אז על הקיר הדרומי יש שטיח קיר שמתאר, הוא קצת דהוי וישן, אבל הוא מתאר מערת גבישים יפהפייה. האמת היא שמעניין. יכול להיות שאם דונגרן יודע מלא, גם אם קרה לו משהו לראש, אז אם באמת תהיה לי תדחה לו את המוח, אולי בלקסאפ תהיה מעוניינת בו בשביל להוציא ממנו מידע. אוקיי, יש לי תיאוריה מעניינת. אני דוחף את אחד האבנים במטרה לשבור אותו על הרצפה פה. אני רוצה לראות אם הוא מגיב. דבר ראשון, גם כשאתה הולך לכל מיני מקומות, אז אני רואה שאתה אומר, אלא אם כן אתה מנפנף אותו, אז הפלאמפ לפחות מחזיק אותך בכל רגע נתון ונצמד אליך. כאילו, הוא לא רוצה לתת להזדמנות שלו לברוח ממנו. אחד מהעמודים הקטנים יחסית לא לוקח לך יותר מדי מאמץ, אתה דוחף אותו, הוא לא נשבר, הוא פשוט נופל על הרצפה. הוא עמוד אבן דחוס. וגם, כשאתה עושה את זה... זהו, כשאתה עושה את זה, אז יש כזה של אבן על אבן, ואתה רואה את דום כזה... הוא ממשיך לעבוד. אוקיי. תסביר לי אבל בדיוק מה קרה לו, כי פספסתי איזה קטע. אילטיד לא יכול לאכול את המוח אחרת, הוא היה מת. זה או שהוא חטף נזק מוחי רציני, או שהוא איבד הרבה מאוד מהמידע שהיה לו ברור. יש דברים שהם לא אילטיד שמורידים לך מהאינטליגנציה. או מורידים לך מידע מהראש. האם גרייטר רסטוריישן עוזר במקרה הזה, או לסר? קרייטר. אתה די בטוח שלסר לא יעבוד? וקצת קשה לדעת אם גרייטר יעבוד, יש אפקטים ממש מוזרים שהוא לא תופס אותם. אם זה לא, אם גרייטר לא יעזור, כנראה צריך ריג'נרייט או רימוב קרס. לדעתי, לא, הגרייטר רסטוריישן מוריד, עושה רימוב קרס. הוא עושה וואן קרס, הוא עושה אחד מהדברים, צריך לבחור. Or end one of the following effect, נקודתיים, ואז one effect that charm or petrified, one curse, any reduction of the target ability scores, or one effect reduce and dark crit hit. אוקיי, אז זה או ability scores. בגלל... intelligence. בגלל שגלגלת insight יחסית גבוה, אז אני אגיד לך שזה לא... זה לא נראה לך כמו curse, או משהו כזה, זה נראה לך כמו סוג של מדנס. אוקיי, זה לא ability point. לא, זה לא שמישהו הוריד אותו אינטליגנציה, זה נראה כמו סוג של מדנס. סוג של slow descent into madness. אוקיי, I see. Well, I'm afraid he's gone mad. בזונקרס, בננס. הוא החליק על השכל, הוא איבד את האפון שלו. הוא איבד את הפטיש. כן, a few eggs short of a dozen. אולי מישהו תשים עליו Undentify, שיר אומרת בזמן שהיא לוקחת באלגנטיות מעברוס את הבור ופותחת ליד השריון של הבחור ומכניסה אותו בשקט לבור. אה, את מנסה לדחוף את דום קרן לתוך הבור? לא, השריון שלו והציוד שלו. אה. שיר רוצה מאוד לעזור לו, זה לא אומר שהיא לא הולכת לשדול אותו. אוקיי, אז אני אגיד שאם זאת הכוונה, אז דבר ראשון, יש שם מגן סטנדרטי אבל נראה באיכות טובה, זה לא בכך אומר לי בדיוק מה יש עליו, יש לו פלייט גם פשוט אבל באיכות טובה, לונג סורד, כמה ג'אבלינס ו... פלייט זה מה? פלייט זה נהדר, פלייט זה שיט קר. ואני אגיד לך שבנוסף לזה, את שמה לב שליד המיטה שלו יש כזה טרנק נחמד. שנייה, רגע, דום קראונס, שילד, פלייט, לונג סורד, ג'אבלינים בערך מה, 3-4? בוא נגיד... 2. ומה עוד היה? יש שם תיבה לצד המיטה שלו. אם יש עליה משהו מעניין, לא, יעשו היום מעץ. אוקיי, שיר מנסה לפתוח את זה ותגיד, אם יש פצצה אז להיזהר. אוקיי, זה כזה, הפתקנים פרנואידים כזה.
ושום דבר לא קופץ, שום דבר לא מתפוצץ. בפנים יש כל מיני דברים אקראיים כאלו ואחרים שנראים כמו באמת איזשהו סוג של שלל וגם הרבה מטבעות זהב. מגלגל לנו בטבלת השלל? לא, אני אתן לכם את הרשימה של בדיוק מה יש שם, רק בלי המחירים שמצומדים לכל אחד מהם. דום קראון סלוט. כן. ואני מניח שאברוס לא מזהה שום דבר קסום שם. לא. Just pretty much a lot of loot. Nice. זה הבוס רום הכי קל שהיה לי. כן, זה הרבה מאוד כלי נגינה. כן, אתה הקדמת אותי, דמת. וגם, הוא נראה כאילו, הוא פשוט מתעלם ממה שאתם עושים. מה זה הפלטינום קראון? הפלטינום קראון הוא בלק פרל אינלי. זה כנראה הכתר של דום קראון, זה הקראון ששייך לדום. אבל הוא שם את זה על הראש. אברוס הופך לעכבר. האור של אברוס הוא סוג של אפור כהה, לא? מה? כן. אז it suits you. זאת אומרת, זה גם, זה בפלטינה ושחור, זה מתאים. יופי, אז תוסיף לעצמך דום סקראון קראון לציוד, ואז אני אוריד את זה מהרשימה. אני אוסיף את זה ל... רגנר, כמומחה במתכות, כמה היית אומר שהכתר הזה שווה? טוב לראות. אני בוחן את זה. יש לך ג'ולרס טולס? I have all the tools in the world, סתם. All of them? Really? All of them? All of them. אתה לא ארטיפיסר. לא. אין לי ג'ולרס טולס. אז גלגל אינטליגנציה. שור. אינטליג'נט. שבע. שמע. זה, אתה מסוגל לזהות שהוא עשוי פלטינה ו, ובפנים יש לזה סוג של באמת שני קווים סביב ההיקף מלמעלה ומלמטה שהם פשוט פנינה שחורה בפנים. הדבר הזה כנראה שווה הרבה, אין לך מושג כמה. אוקיי, תראה, הדבר הזה אני... שווה, נראה שהוא שווה הרבה מאוד. לצערי אני לא בקיא כל כך בתרבות, אתה יודע, חלק מהשווי של חפץ הוא גם הערך התרבותי שלו, אבל רק מהאיכותים עצמם ומהעבודה נראה שהוא שווה הרבה מאוד. צריך לקחת את זה למישהו שיותר מבין בתחום הזה. הגיוני, ככה אני אשים את זה עוד פעם. טוב, אז תגיד, אז רגנר, אתה רוצה את מסרק הזקן הגמדי שיש פה? או, יש כאן מסריק זקן, בואו נראה מה יש כאן. יש מסריק זקן גמדי, אתה רוצה... מאיפה נראה לך הוא מגיע בממלכת הגמדים? זהו, הוא עשוי לפיס ומשובץ אבני חן, ואני אפילו בלי שום צורך בגלגול, אתה יודע שלפיס זה אבן, היא לא נורא איכותית מבחינת המאפיינים שלה, אבל יחסית נדירה. הבנתי. אני מסתכל על המסרק, מסתכל על הבן אדם המסכן החצי משוגע, מסתכל שוב פעם על המסרק. האם זה לא שייך לגמדים בעצם ואתה מחזיר את זה הביתה? ברמה העקרונית, ציוד גמדי יכול גם להימחר ל... אתה חושב שהוא מכר את זה, קנה את זה? אני לא בטוח. למה שהוא יקנה מסרק? אוקיי, למה שהוא יקנה מסרי גמדי? כי מסרי גמדים עושים ב... לזקן? אין לו זקן! זקן? זקן גמדי... תגיד, אני לא אומר שזקן גמדי הרבה יותר קשה בכל זקן אחר? כן, הוא קשיח, הוא זה, זה כאילו, אני אבין למה, אולי... שמע, זה תלוי בגמד, זה תלוי איך הוא מטפל, אם הוא שם מרכך או שמן זקן או כל זה. אם הוא שם קונדישנר. כן, כן. רגע, יש לו זקן? זהו, הוב גובלינים, במיוחד... במיוחד... מה הולך פה? במיוחד במשטר צבאי, במיוחד הוורלורד, הוא מגולח למשעי. האם הוא עדיין מגולח למשעי?
לא, למען האמת, אתה סותק. יש עליו סטאבל. יש עליו... עדיין יש לו קצת זיפים, אתה לא בטוח כמה, אולי לפחות כמה ימים. או, רגע, האוכל שלי מגיע? אני מניח שהוא לא יצטרך. בדיוק, הוא לא יצטרך. אבל כן, הובגולונים בדרך כלל הם מאוד ממושטרים, אז הם דואגים להתגלח כמו שצריך. נשמע כאילו... נראה, מה אנחנו יכולים לעשות בשביל טסט? מה יש פה בשביל טסט? יש פה את הגלימה האדומה הזו מוולווט שאולי תרצה? האמת שזה נורא, את מתאים לך. אני חושב שכשאתה אומר ככה, מתאים לך, מציאות לך מראים את גלימת וולווט ואתה רואים שפחות כל האנסמבל של דסטיני, בגלל שהצבע של הקטיפלינג הוא יחסית לבן, כל האנסמבל שלה הוא לבן ושחור והתאמות של הצבעים האלו, אז אדום. את נראית כמו הזאת עם ה... לא, מסיפור הילדים, הזאת עם הגמדים. הזאת עם הגמדים. כן, נו, איך קוראים לה? לבנה כשלג. לבנה כשלג, כן, יו, איך קראו לה? לבנה כשלג זה השם שלה. הצבע הזה לא מקצועי. אני לא יכולה להסתובב ככה עם המדים שלי ואדום פתאום, זה לא... תקשיבי. אז מה את אומרת על הקסדה? זה כזה בום לעיניים, את מבינה? זה כזה לבן, למה בום, אדום. אז מה על הקסדה האלפית של אמא עלי הזהב? יש פה את הקסדה האלפית, יש לה עלי זהב אמתיס. או, זה נכון. לא, זה לא, ליפט גולד הכוונה היא שזה, היא מצופה בזהב, זאת אומרת יש עליה זהב עדין שמאותר עליה, והיא אכן נראית כמו הדבר שהכי יקר פה. ואיבדנו את שחר. כן, איבדנו אותו מקודם. יש לה מהמצח, יוצא מהקסדה, כזה הושט, פשוט גוש של אמתיסט. הנה, יש שם קרן, זה כמו ש... זה כמו שטיפניזם. לא, אין, זה לא נכנס עם הקרניים. זה לאלפי. נכון, זה לא יתאים לגמרי. אולי רגלר יוכל לשנות את זה, ככה שזה יתאים לראש שלך. כן, את לא אוהבת איך זה יכול לעבוד. כאילו, אני הייתי לוקחת אותה, אבל היא שיר מורידה את הדרד הלם שלה לעיניים, רואים את העיניים שלה זוהרות באדום, אני אוהבת את זאתי. כן, לא, אנחנו... לא, האמת היא שאולי עדיף שלא ניגע בה, כי זה שווה הרבה כסף, אבל... אפשר לקרוא אותה. כאילו... אני עדיין חושב שהגלימה האדומה היא... כן, אבל אתם לא רוצים תכשיטים מגניבים כמו שיש לנו פה? אברוס לקח את הכתר, רגנר לקח את מסרק זקן הגמדים. אני לא יכולה לקחת לא גלימה ולא קסדה כי יש לי כבר כאלה קסומים שאני אוהבת. אז... טוב, אני לא אקח לא. כן, טוב, אני לא אקח, אז אל תקחי. אני אקח את המלחייה הזאת. כן, נביא לעזרת המלחייה. בוא נביא לעזרת המלחייה. אתה יכול לקחת את המלחייה עזרה, ואז הוא כזה שם את זה בתיק הקטן שלו. זה דבר יותר כזה שהוא כזה נותן את המלחייה וכזה מסתכל עלייך ואת מאשרת לו, אז הוא כזה שרה, הוא פשוט לוקח את זה, מסתכל על זה וכזה... יש לי קצת מלח, אם חסר מלח יש לי עוד בעיה. אין שם כלום, זה ריק, זה נקי, ואתה כזה, ואז הוא שם את זה בכיס. אברוס, תפתח לי את הבור, שייקח קצת מלח, שלא יהיה לו ריק. טוב חבר'ה, בואו נעזור. אני חושב שאנחנו... אנחנו לא רוצים לתקן, אבל אנחנו כן צריכים לזכור כשאנחנו עולים למעלה לקחת אותו, גם אם הוא לא רוצה זה בסדר, נגיד לו, נמליץ לו ללכת לישון או לא להתנגד וניקח אותו איך קוראים לה? כן, ויירה. ונגיד לה, זה דומקרן מהמבוך והוא אמור להיות אגדי אבל הוא מתנהג מוזר ואולי אתה יכול להוציא ממנו מידע. תן לי כמה היא שומרת. קוסמים יכולים להתעסק בזיכרונות של אחרים. המנהל... כן, המנהל לדוגמה עשה בשבילי בדיקה ומחק לי את הזיכרון אחר כך של מה שקרה. תגידי, אי פעם ניסינו לתקן את זה? זהו, מה קורה עם זה? למה אף אחד לא דיבר על זה מאז? לא, היה נחמד. אז אנחנו לא רוצים... אני אגיד לרגנר לנקות את זה רגע. טוב, בסדר. ברגע שרגנר יתעורר. ברגע שהמחשב של רגנר יתקרק קצת ויוכל להפעיל אותו. ברגע שרגנר יפסיק
אני צריכה שתבינו, לרגנר יש לו ליבה, כי הוא פורג' קלריק, ליבה של כפשן, והוא בהובר איטינג עכשיו, אז הוא מנסה לקרר את הכל. אני באמת, אני קצת מדמיין את רגנר כזה, אוו, זה אף לא היה לי משהו כזה טוב, אבל אמר כזה, זרק את הזקן, רגנר מסיים, יש לו 50 צמות חדשות בזקן, כולן סגורות ואבני חן ומתכות. כמו ילד. אנחנו פה חוזרים פשוט להתחלה מפה. כשאתם יוצאים לשם, אז אתם רואים את הירידה שירגוס הראתה לכם איך לרדת לקומה מתחת. כאילו החדר של הבוס היה מול? כן, אנחנו ראינו, אני אזכיר רק שירדנו פה, ראינו את הדלת נפתחת ונסגרת, שלא זוכר כבר מי עבר, יכול להיות שזה היה ארגוף שעברה לשם, בגלל זה ראינו את הסוג של הרעיתים בפוג אוף וור, אם אני זוכר נכון? נשמע נכון. אז כן, בכל רגע זה, בוא נחזור למעלה. יש פה דלת. בוא נחזור למעלה. אני מניח חירן שתדביק את רגנר אלינו. כן, אני חושב ש... איך שאנחנו מדמיין זה תמטית רגנר כזה כזה וסוף שדברים תוקחה, אוקיי! והוא לוקח אותו איתו. ומחכה ליד הדלתות לכולם. זהו, כשאתם ממשיכים, אז הפלאמפ נצמד לאברוס, ואנחנו רואים בשוט האחרון של הדלת נסגרת על החדר של דומקראון, שכזה, הוא קולט קצת שאתם הלכתם, עצור רגע, הוא קולט שאתם ככה הולכים ומתרחקים, ואז אנחנו רואים אותו ככה מסתכל על הכלים שלו, לרגע תוהה מה הוא עושה עם החיים שלו, ואז מסתכל מסביב, כזה, ממשיך לעבוד. כן, אנחנו... שחר, התנתקת, אמרנו כשנחזור חזרה למעלה, ניקח איתנו את דומקראון לביירה כדי שתראה אם יוכל להוציא ממנו מידע. אוקיי, בכל מקרה, בנוגע למסטריק, אתם רואים שרגנר מסתכל, הוא ממש רוצה את זה, הוא נאבק, ואז לא, זה לא בסדר, והוא מחזיר את המסטריק. הוא מחזיר את הקופסה? כן, אני מזכיר לכם, הקופסה נמצאת עכשיו בתוך הבור על המיטה של שיר, לא בחדר של דומקראון. לקחנו ממנו בכלל את הקופסה? כן, שיר לקחה את הקופסה, הניחה בבור, ואז פתחה אותה לחלק. שור. אוקיי, נהדר. אז המסריק בקופסה. כן, המסריק בקופסה. אז שחר, אז אילם, אתה יכול לרשום את זה ב... כן, כן, כתבתי את הכל, וכל מה שמישהו לקח, הוספתי עליו ליינפרו. פשוט. רגנר, אנחנו צריכים את עזרתך. אנחנו צריכים את עזרתך, רגנר. הטילו על שיר קסם מוחק זיכרונות, ואנחנו רוצים לבטל את זה. דיספל מג'יק לא עובד? לא. אברוס מכיר את הקסם, הוא יכול לומר לנו מה עובד. גרייטר רסטור. אוקיי. זה יעלה לנו יהלום. כן, נראה לי זה שווה את זה. כדי להבין מה עשו לשיר. בסדר גמור. אז היום בערב, אני אנסה לסייע, אם אוכל. טוב. אז נפתח את הדלת בעוד 3? רגנר, תסתור לנו ונפתח את זה ביחד. אצלי זה עדיין נטען, אז... אני איתכם, ברוכי, אבל לא במשחק. אני מניח שבאותו נוהל הוא פה, וסם has his back. אוקיי. הדבר הראשון שאתם קולטים זה עוד כזה גמד אש עומד, נראה שהוא מסתכל, בוחן משהו על השולחן. הדבר הבא שאתם שמים לב זה מה שנראה כמו... כנראה זה שהוא אשף לפי הגלימות שלו. אני מניח שזה זה? האשף? רגע, משהו מוזר לי. רק אם יש פה שד. זה האשף מאחור... האשף שנעלם וחוזר לחיים. טוב, אני צריך לפתוח את זה. שים לב שזה האשף ולא אשף. הם שני דברים שונים. כן, אני מסכים לחלוטין. האשף ואשף הם לא אותו דבר. שחר, תודה רבה על המידע. על מה? על המידע. זמן שאנחנו מדברים ומביאים לאיראן זמן לתקן את הדברים.
כן, מה שנראה כמו אשף כנראה דראו. מראש שלו מחוץ ומרוח על הרצפה. ויש שני פסלים גדולים, 9 פיט, משני הצדדים של החדר, של אוגים ענקיים, שנראה כאילו בדרך, למען אתם בדרך מאוג לזבוב, אבל עדיין עצומים. מה זאת אומרת בדרך מאוג לזבוב? איפשהו במעבר בין להיות אוג לבין להיות זבוב. כאילו יענו באמצע פולימורף? מה זאת אומרת? אולי, כן. על השולחן יש, זה שולחן מאבן, יש עליו קופסה שחורה על מגבת קטנה אפורה, יש ראש של מיינפלייר, עדיין נראה כאילו קצת רקוב אבל עדיין kind of meaty, יש צנצנת של משהו שאתם צריכו לראות סקל עליו מקרוב, ומשהו עטוף בעוד פיסת בד, וקופסת אבן קטנה, סליחה, קופסת עץ קטנה, שנראה שבאמת הגמד כשנכנסים הוא בדיוק בתהליך של כזה, של להרים את הקופסה, להרים את הקופסת עץ ולהסתכל עליה, כשאתם פותחים את הדלת והוא ככה מסתכל לכיוונכם, מחכה לראות מה אתם עושים. רק ליל, זה נראה שהדלתות סגורות? כן. תאמת, אני צריך לטעון מחדש. לא... דיטקט מג'יק משהו? דיטקט מג'יק. פשוט עדיין פועל? כן, לא עברה שעה. אלא אם כן... כנראה חידשנו את זה, אם זה עבר. לא. אוקיי. גוד הניבר? גוד? מטילת על... את עושה דיווין סנס? לא הלך, השעה... דיווין סנס, סבבה. כן. את שולפת דיווין סנס, אוקיי. את יכולה גם להדגים מה את עושה, אם זה מכני, לדי לשלוח את זה לצ'אט. וזה גם משתמש בריסורס, אם זה רלוונטי. דיווין סנס, שום דבר... למען האמת? כן. יש, את קולטת משהו רשע מאוד שאת לא מסוגלת לקלוט מהו בדיוק, סליחה, זה פינד, זה קל לך להבין, אבל את לא, you can't pinpoint it, זה משהו בחדר, אתם לא רואים את זה, אבל את מסוגלת לקלוט את זה עם ה-divine sense. היא לא גם מקבלת את המיקום שלו, רק שהוא קיים? לא, היא לא מקבלת המיקום, יש משהו בחדר. אוקיי, okay. אז תגידו לי אם אתם רוצים שאני אפלה את כל החדר, אני... סבבה? אנחנו תמיד זהירים. כששיר ככה מנפנפת לשלום, אז הגמד מניח רגע את הקופסה בצד, ו... בואו נראה... אני רוצה לחזור, מהר אני צריך לפני שלום. למען האמת, אני חושב גמד, ש... אתה מתכוון לעזר? עזר, כן. הוא נראה כמו גמד שיש לו אש במקום שיער. אז הוא פשוט כזה, ייקח כזה shift to the left. And then shift to the right. והוא שוב מחכה לראות מה אתם עושים. מה אמרת שהעזור עושה? הוא עושה shift to the left. It goes a little to the left. אחר כך הוא הגע... זה מפית לידו? רק מוודא? נעשה. לא, זה לא נמצא שם. זה לא נמצא שם, אוקיי. שיר, נו באמת. אנחנו... עוקפים אותו? אולי... לא פוגע בנו, לא מנסה לעשות כלום. כן, אין לנו שום בעיה איתו. אני יודע אם מדברים קומן? דוורבית? פעם קודמת היצור הזה? בטרן דיברנו איתם. תטיל ארקנה. אוי לא, ארקנה. אוקיי. 15? אוקיי, the way you clock it זה יותר אלמנטל מאשר גמד באמת, ולפי איך שהוא נראה, איגנן. אוקיי.
איגנן. מישהו כאן דובר איגנן? טוב. כל אחת מהשפות הפרמורל אמורות להתאים בגדול, זה כמו שפות סקנדינביות. קרוב מספיק. מישהו מדבר פרימוריאל? פרימורדיאל. לא, את לא מדברת פרימוריאל? אביסל. אני יכולה לדבר כל שפה עם אברוס מבילי. אברוס, תוכל לחשף אותה? עכשיו? אבל סם אמר שהוא יודע... סם אמר, זהו, סם אמר שהוא יודע. או, סם, אתה יכול לשאול אותו מה פשר הגופה כאן בחדר? לפני שאני מאבד את הסבלנות? ואז תשכחו לשאול איפה אקטוריה, כי אנחנו רוצים לדבר איתה. אחר כך. כן, סם לא באמת דובר את כל השפות, הוא לא היי סלסטיאל או משהו. אבל כן, אתם אומרים לו, תשאל אותו משהו, אז אתם אומרים לו ככה לרגע מתרכז מאוד לכיוון היצור הזה, ושבינתיים, ואומר לכם, אני לא מקווה ממנו כלום, זאת אומרת, הוא שם, אבל הוא לא משתף פעולה. שיר, את רוצה שאני אתייך טנק? כמה חשובים לך הקסמים שלך כבר, לפי מה שראינו מקודם, איך שרגנר פעל החיים שלהם לא חשובים. מה? לא, היי, זה לא... אתה הרגת מקודם אחד שהיה ליד קבר. הוא בזז את הקבר, הוא לא היה ליד קבר, הוא בזז את הקבר. ואתה איבדת את זה, ותקפת אותו בלי לחשוב. ובלי לספר לנו, ואני באמת לא מבינה את העמדה שלך, מה זה משנה אם הוא בזז קבר? זה משנה, כי אם הוא בזז קבר ופגע בקדושה של המקום הזה, זה אומר שאין לו אלים, אין לו אלוהים, אין לו אלים, ואין לו מצפון, אין לו מצפון מוסרי. ומה תגיד אם הוא, ומה אם הוא היה משרת של אל של ידי הקברים? מה? שיר, אני לא הולך לכבד את זה בתשובה, תתביישי לך ששאלת אותי את זה בכלל. בכל מקרה, אולי נכניס אותו לקשר המוחי? או שזה גם השווים. אפשר לחכות, זה זמן. כמה זמן? מה אמרת אברוס? לא? אמר לא. לא, אברוס לא מסכים. שיר, כמה זמן זה? או שאי אפשר לעשות את זה? אבל אברוס לא מסכים, אז זה לא משנה. למה לא אברוס? כי אני לא הולך להיות תקוע איתו שעה בראש. אולי הוא בחור מאוד נחמד בראש שאתה מכיר אותו. טוב, בכל מקרה... דסטיני אמרה שיש פה משהו מרושע, אתם רוצים שאני אצלה את כל המקום באנרגיה מהשמה? הוא מרושע דווקא, הוא פינט. לא כל דבר שהוא פינט הוא מרושע. טוב, אני מסתכל על הגופה הזאת. זה נראה פשוט, מה קרה כאן בדיוק? הראש שלו התפוצץ, נחתך, מה... מה שהוא או ערף את הראש או מעך אותו. לגמרי. אני לא יכול להבין לפי הפצעים? זה מה שאתה מבין לפי הפצעים. האם הוא נראה מעוך כמו האיליטיד מהזיכרון שהפלאמפ הביא? לא. מה שאתם ראיתם מהפלאמפ זה איליטיד על הרצפה בוסס בדובו. אז שירת רוצה שנתלך טנקס וכאילו... או שאני... או שאני יכולה לרוץ פה בחדר עד שאני אתנגש בדבר הבלתי נראה מצד לצד, כי עכשיו אני גדולה יותר, או שאמרת שזה משהו רשע ואת לא... את אמרת שאני מדברת איזה אביסל או משהו מקודם כשדיברנו על השפות, לא? אז תנסי לדבר איתו. אני מדברת אביסל. אז תנסי לדבר איתו. תגידי לו להזדהות ושאנחנו רואים אותו. כן, תגידי לו עצור והזדהה או שאנחנו מפציצים. אני אמרת לו עצור והזדהה, בלי מפציצים. איך את אומרת לו את זה? את אומרת לו את זה באביסן? כן. רגע, לגמד או לחדר? לחדר. אני אגיד לו מי שמסתתר שיצא ויזדהה. אין תגובה, אבל את מרגישה את ה... דיוויין סנס זה מיידי, אבל אתם מרגישים את הרוע מתעצם קצת. אני צריכה לצוד פה גם, אני צריכה גם לצוד איזשהו שטן גדול, אני כתבתי את השם איפשהו, אני לא זוכרת בעל פה שהוא. יכול להיות שזה אמור... אולי תגיד את השם שלו יוצא.
אני לא... מה היה השם של השטן שהחלטתי לצוד אחרי שהוא הצבין אותנו באחוזה של הקהל הסטארים? וואי, אתה שואל שאלה קשה. אני יודע. אני חושב שזה היה... יאלוס? טיביולוס? לא, זה היה מקסימוס ברוטליטוס. לא, לא. לא, זה טי... אילטוס? מה זה השם הזה? פילטוס? T-I-T-I-V-E-L-A-S? U.S. תכתוב את זה. U.S? תכתוב את זה, אלון. בצ'אט. אה, רגע, זה כתבתי את זה פה בקווסטים של שיר. אני אמור להיות בעל היכולת לשלוף את זה מפה. איפה הקווסטים? אה, קווסט לוג, סרתי אותו, אף אחד לא משתמש בו. אה, אז כמו שכתב, אז אני מבין למה אני לא מוצא את זה. טיטיבילוס. האם אתה טיטיבילוס? שנייה. תגיד, תשאלי אותו אם הוא טיטיבילוס. טיטיבילוס, אתה? השעם לא שומע. בעיה, העולם קפה כזה. שיט. שיר, אם את רוצה לזמן אותו, את צריכה להגיד את השם שלו שלוש פעמים מול המראה. שיר מטילה פרזנטיישן יוצרת מראה ביד שלה ואומרת לו טיטיבילוס, טיטיבילוס, טיטיבילוס. את צריכה להגיד את זה יותר מהר. יד יוצאת מהמראה ותובסת שיר בגרון. ומושכת אותה לתוך המראה. או, זה טוב. זה טוב. ואז יש קווסט להציל את שיר. כן. הוא יקרא משהו כמו הצלילה למראה, או עולם המראה. מבעד למראה. מבעד למראה זה יפה. איפה היינו? ערן, איפה היית כבר? המצאנו שיר חדש. שיר מוציאה את המראה מהיד שלה כשהיא מטילה פרזנטיישן וקוראת לה טיטיבילוס, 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 כי רגנר אמר שככה מזמנים את השטן. אז כלום לא קורה, ובזמן הזה אתם יכולים לראות שהגמד הזה כבר הגיע לקצה החדר, הוא פותח את הדלת, מחליק דרכה וסוגר אותו. מישהו ירוג אותו, אני לא מוכן... גונב! טוב, בסדר, בוא נלך להרוג אותו. לא ראיתם אותו לוקח משהו, אני כן אגיד את זה. אה, הוא לא לקח את הקופסה. לא, אמרתי, הוא הרים את הקופסה כשאתם נכנסתם, ואז הוא הסתכל עליכם, וכשהוא קלט אתכם, הוא פשוט הניח את זה רגע חזרה, ו... tried to excuse himself. טוב, אז אני אשאל אותו בסלסטיה על אימות את הווילוס, ואת תשאלי אותו באביס על אימות את הווילוס. אוקיי. אוקיי, אז... 3, 2, 1, ושואלים אותו בו זמנית, האם אתה טיטיבילוס? סלסטיאל ואביסה, לבלבל את האויב. אין תגובה. אבל אני חושב ש... אני חושב ש... כשרגנר מתקרב, צועד פנימה לתוך החדר, אז אתם כן קולטים תנועה בזווית העין. איפשהו פה, מה שהוא נראה כאילו הוא עובר דרך הפסל ודרך הקיר. לכיווננו או רחוק מאיתנו? במקפיל, נראה כאילו זה קרה כאן. הוא נכנס לחדר או יצא מהחדר? יצא מהחדר. אוקיי. נראה לי הגופה, לפני כמה חדשה או ישנה היא נראית? אולי שבוע, אולי קצת יותר. שחר, האם רגנר מודיע לנו מיד שהוא רואה את היצור, משהו עובר דרך הקיר? שור, כן, ברור. יופי, אז מהר, בואו נתפוס אותו. ושיר רצה לכיוון הדלת, לפתוח אותה מהר. אולי זו מלכודת! אולי, אבל אם זו מלכודת אני אפול בה. יופ. אם זו מלכודת... תמיד תקבל... יש דרך נורא קלה להילחם ביצורים בלתי נראים. בלאד מני. מה? בלאד מני. יש להם... אני הבנתי. גם רעיון טוב, אני חשבתי לשים... שיר חושב לזמן את מלודי פשוט, שכחתי. גם נכון. בליינדסייט? כן. ערן, אז שיר רצה לפתוח דלת ולעבור... אוקיי. אצלי זה נקרא קוינטקס. זה וורטקס שעשוי מקוינס. כן, לא? פשוט מרבולת. אתה קורא לזה ככה? קוינטקס. אז שיר רצה לכיוון הדלת, ומקביל היא מזמנת את מלודי ואומרת לה, תמצאי את מי שבלתי נראה פה ורצה לכאן. פי? יופי.
אוקיי. לחפש את מה שעבר. ומלודי אמורה להיות שמות כזה. כן, ומלודי אמורה להיות פה לחפש את מה שבלתי נראה. שים את מלודי. אני יכול... אה, נכון, שכחתי שפה אני יכול בניגוד לאחר. יהיה, מה? טוב, זו מלודי עכשיו. מלודי, מה קרה לך? הפרוטוטייפ טוקן של התמונה... What happened to you? תן לי רגע, בוא נראה... עדיין... כנראה הפאף לא רלוונטי יותר. מלודי, כן, אני מזיז כמה דברים די פעם, כי אני מסדר את זה מחדש. בט, כן, היה יותר מדי ביסט, אז עברתי בט לבי. לבי במקום ביסט. אני רגע באמת לוודא שזה אני צודק. בי, בט. לא? מלודי יכולה להיות בינתיים דבר לבן כשהיא משתמשת בבליינסייט לחפש את מה שבלתי נראה. אוקיי, אז הסדר האירועים הוא כזה. דבר ראשון, סם תמיד הולך די צמוד לרגנר. ואיפה הפלאמפ נעלם? הוא עדיין צמוד לארוס. אין, גיים פוז. כן. פלמברוס. אז... רואה, יש לי אמת עם משהו גם נראה. אז שיר סוג של פוף משאירה את מלודי מאחורה, והיא מתרכזת בפינה, והסונר שלה לא אומר לה כלום. לא קולט שום דבר לצד אופן, שם פסל וכל זה, ושיר רצה קדימה לתוך המסדרון, כשהדבר הזה... מסתער מהצללים לכיוונה. זו תמונה? כן, יש תמונה. אני מכיר את זה. ומנסה לשרוט את שיר, אני נותן לו, אין לו מולטי-טאק. אתה לא יכול לשרוט את שיר יותר ממה שהיא כבר שרוטה. אבל כן יש לו סניק-טאק מיוחד. זהו, שזה בעיה קטנה עם הסניק שלו, כי... הוא קופץ על שיר מהצללים, הוא לפני שנייה אף אחד לא שם לב אליו, הוא נראה כמו צל על פני חושך, אבל אז הוא נכנס לטווח של האור, ואפשר לראות שזה לא נעים, אפשר לראות שהצללים שמקיפים אותו מתחילים קצת לסרף, כאילו הם תחת גל הדף, אבל הוא בכל מקרה מנסה לשרוט את שיר, הוא יעשה זה נקי בגלל היתרון והחיסרון, ו-13 יחתי. אמרתי לך. ונראה שהוא מאוד... סבל מכל הקטע הזה, וככה זה הולך להיות. Roll my NPCs. שיר אומרת לכולם בקשר המנטלי, הוא נראה לי כמו יצור צללים כמוני, וכמו אברוס. אתה לא משחק. Shadow creatures. ואתה משחק בתור של דסטיני. וגם מלודי בתור של שיר. בואי שיר תדליק איתו. אוקיי, בסדר. רגע, לייט אפשר גם להטיל על קריצ'רס? אני בודק בלחשים שלי. אני חושב שלא. אני בודק. תבדוק. יש זמן לתורי, זה בסדר. כן, הוא תכלס יזם את הקרב הזה, אז הוא היה ראשון בכל מקרה. תור דסני. למה הרסתי את הראונד קדימה? תור דסני. נו, באמת. תן לי ראונד אחד אחורה. לתחילת היוזמה. כמה בומים יש לך? אוקיי, תור דסטיני. ראונד 1, תור דסטיני. זהו. ראונד 1, פייט. אוקיי, שולפת את השאדו בלייד, ניקה אותה באש ירוקה, ואני מתכוננת למקרה שאני אראה את הדבר הזה. את לא רואה אותו? אמורה לראות אותו. לא? Oh, this thing. Yes, it's okay. Very shadowy. אבל הוא עכשיו נמצא בטווח של האור של רגדר. אוקיי. אתם. עיר. שדו בלייד אפשר לזרוק. טוב, אבל לא... אתה לא רוצה להשתמש באקשן כדי להתקרב עוד. אפשר לזרוק שדו בלייד. כן, אז זורק אותו. אבל אז הגרין פייר לא עובד. נכון. אבל תוכל לזרוק אותו לעשות נזק ולהחזיר אותו ליד ולסיים.
במקום לא לעשות כלום. אז אני כבר אתקרב. אני אתקוף אותו עם שדו. איזה יופי כשיש שדו דימן, שדו בלייד ושדו סורסר אחד ליד השני. אוקיי, זהו. כולם דארק. רגע, אני צריכה שדו. אז את לא תוקפת אותו בסוף? אני תוקפת אותו עם שדו בלייד. עשי דאש. שדו בלייד זה אקשן והאש זה הבונוס, שיט. לא, השדו בלייד זה בונוס אקשן ולהתקיף איתו זה אקשן שאת יכולה לעשות תוך כדי הגרינפלי בלייד. ולכן הוא מנס לחכות עם הגרינפלי בלייד או עם הפליבר שלו עד שאת במילה עם הייצור. זה לא נורא משנה, זאת אומרת זה בונוס אקשן, אז עושים את זה על הדרך ו... עכשיו היא שם ויש לה אקשן. אבל אני עתק. עכשיו יש לך אקשן. אבל אם תזרקי עכשיו את השדו בלייד, לא תוכלי להחזיר אותו ליד שלך ואז הוא ייעלם לך. עד התור הבא. אז אני רק מכינה את השדו בלייד. לא, בתור הבא. תחילת תור הבא או סוף תור הבא? בבונוס אקשן הבא שלך. כן, בונוס אקשן להחזיר. סבבה, את יכולה לעשות את זה. יכולה לזרוק, זו התקפה אחת, אבל... אוקיי. יותר טוב מכלום. לא יודע, אולי יש לך משהו אחר מגניב יותר. תטיל עליו את הלחש הזה שהורג אותו בפעם אחת. תטיל לי פינגר אוף גאד. אתה רוצה להוריד, אתה רוצה להטיל פאוורוורד קיל על יצור כזה? מה פאוורוורד קיל? הוא אמר לחש שהורג במכה אחת? זה שדו דימן, צריך להטיל עליו פינגר אוף גאד. אני חשבתי נגרד. פינגר אוף גאד, יש לי את הלחש הזה. מה זה, גרסה של פינגר אוף דף כשאתה מת אתה הופך למוחיה? לא, אתה מטיל... אם אתה הורג מישהו, זה מטיל עליו רביפיי. פינגר אוף גאד זה לחש ממג'יק, הוא אחד מלחשים יותר חזקים שיש, לפחות אני זוכר מהגרסות הקלאסיות, ואם אני מדמיין אותו ב-D&D, הוא כנראה לחש דרגת שיעית שעושה טונה של רדיאנט דאמג'. אתה טועה? יש לי את הלחש הזה, זה נקרא Divine Intervention. אז זה לא לחש, זה כבר... זה מעל לחש, זה יותר כמו Spatial Ability. Anyway, לדסני יש אקשן, אם את רוצה לוותר על להטיל את השאדו בלייד כדי לעשות משהו אחר עם איזשהו לחש, אז תגידי. אני אעשה משהו, אני מטילה את ה... Ray of Frost. אוקיי. וואו, חטף מלא נזק מזה. כן. את מטילה עליו Ray of Frost? אני מפעילה את האורות של הקור. אז מטילה עליו ריאו פרוסט וזה נראה כאילו... זאת אומרת, זה עובר דרכו והוא לא שם לב, כאילו זה בכלל. הוא מהסתנים שחסינים לקרח. אוקיי. וואו, איזה בזבוז של 20 טבעי. גלגול נזק גבוה, לא כל כך גבוה. אני אומרת לעזרה להיעלם. רגע, זה לא היה 20 טבעי. זה כן? זה כן. לא, זה היה 19. זה היה 19. קריטיקל. יש עליי את הטקסט שמביא לך קריט ב-19? רגע, יש לך קריט ב-19? אין לה שדו... רגע, יש לך קריט ב-19? אין לה אקס ואת קרס. אז לא נראה לי. אז זה כנראה אחד... האם יש לה אחד... האם יש לך אחד מהפיטים של ערן? האם יש לך רמאות? ותפיט רמאות. לא, אז נשמע, אני לא מניח רמאות, וכתוב פה... אני הקריטיקל... תמיד מניח רמאות. הקריטיקל כתוב פה מכוון ל-20, אני באמת שלא יודע מה קורה. כנראה יש עליה אפקט כלשהו וזהו. טוב, מעניין. לא, לא. תפתח את... אולי בספיישל טרייט זה משהו ערוך לה, אבל אחר כך אפשר לבדוק. לא, זה לא. טוב, נמשיך. טוב, נמשיך, בינתיים תסתכלו אותי. מה עשיתי? תעשה לי קונטרול זירן. מה, מה עשית? בטעות לחצתי על המינוס HP מהלחש. התקלתי על הנזק. זה לא בשבילי, אני לא יכול לעשות את זה, זה משהו שאתה עשית. אבל טוב, שתחזיני, חזרתי. פשוט תחזיר את החיים. 38 נזק לעצמך. אבל עדיין יורד לו מהירות ב-10 פיט, לא ערן? זה לא קשור לנזק האפקט. אוקיי. מה אברוס עושה? אברוס... אוקיי, טוב. שלום אדוני.
אדוני, כן, באוברלי כולם ראו שהיא הרתה עליו בלאסט של קרח וקפץ המילה אימיון. שלום אדוני, מה שלומך? איך האישה, ילדים? עם בומינג בלייד. עם בומינג בלייד. אוקיי, do the booming blade. לא הגדרת לעצמך גלגול של 2-8 נזק? לא, זה אמור לחלק מהדמג' אתה מתחס דמג' חצתי דמג' לא לחצת מספיק חזק לא, זה צריך לחוץ בנחישות לא עובד טוב אז זה אומר שאתה כנראה לא רוצה למספיק אתה צריך לייצר אקשן שעושה 2-8 נזק קח 2-8 כן, גם על זה אתה רואה not very effective No thunder, no frost. לא thunder ולא frost, מה זה? Thunder, thunder, thunder. בנזו, נייק. טוב, ואני אדקור אותו שוב. דקור אותו ולדקור אותו שוב. יכולות המיוחדות של קוסטים. I will stab you a second time. וואו, הגיל לא מדהימים היום. האיסי שלו. יש לך מזל שזה עדיין פוגע. אבל גלגולי הנזק שלך בשמיים. אבל גלגולי הנזק טובים. תמשיך לדקור אותו. דאב! דאב יו! אוקיי. אני אלך אחורה. יהיה לו עתק ופתונות. הוא ינצל את העתק ופתונותי הזאת. מיס. נופ, מי פרנד. וואו, אוקיי, ג'סם מחתי. כן, טוב, אני אטפל בזה אחר כך, אבל לא אמור לגלגל כל הנזק בבת אחת. עוד משהו? לא. אוקיי, תורשיר, סוף סוף. לא למות. לפחות לא במשחק של ערן. השאלה שלי היא כזו, האם יש אובייקט כלשהו עליו? לא, הוא נראה כאילו הוא... יש לו צורה של שד. אבל הוא באמת מזכיר שד, הכנפיים, הקרניים, הפרצוף, הניבים, הכל אומר לך שד אבל נראה כאילו הוא עשוי חלקית מצל ופשוט כמו צל חי אפילו הלמטה שלו, החצי הקטן של הגוף שלו נעלם לתוך צל עשוי מצל, אמרתי לכם שצל בוגד בנו רגנר, נראה לך תוכל להספיק להתקרב עם האור שלי אליו? צורי צדדים כמוני וכמוהו שונים אור. אני חושב שכן. אוקיי. וערן, כמה אינקופוריה לא נראה? לשיר נראה אם היא תעשה לו אלדריץ' בלאסט הוא יעוף דרך הקיר או שהוא שתיתקע בו? כלכל רליג'ן. רליג'ן. האות R, איפה היא? 12. לגבי היצור הזה, בוא נראה, CR. עזוב מכל השפיל, תגיד אם היא יודעת משהו או לא. לא, כן, אני אגיד לך, אני מתכוון לנסח את זה, סיכוי סביר שכן. סיכוי סביר שהוא יעבור. כן. טוב. שיר אומרת, אני מצטרפת לחבורה, ומוציאה פעמון קטן. שיפט. בלום. פיילס. And takes half damage. Okay. Quick and spell. והיא תביא לו חיסרון ל-intelligence saves. כי זה quick and. Intelligent דווקא? כן, כי היא הלכה שעושה target ל-intelligence. לא ראיתי אם ירד ה-HP או לא. כן, זה עשה לו נזק מלא. השפיע לגמרי סבבה, אז זה או מוב או עתק השיר יש חרב אוקיי סיימתי כן, נסיים את אורי שלא צריכה לדלג מעליו can't take reactions, only move an action or a bonus action אוקיי לי זה לא מראה שסיימת את התור
שלוש. זה לא העביר לי? לא. אני אנסה... אוקיי. עכשיו? אוקיי, רגנר יתקדם לכאן, כך שגם יהיה בטווח של האור. כשאתה מתקרב עם האור, אתה רואה אותך כזה... עכשיו, הוא נראה די פצוע, נכון? הוא... קשה לראות את זה על משהו שעשוי מצל חי, אבל כן. אוקיי, אז... שור. תגיד, מבחינה של רליג'ן, מה אני יודע על זה? רגעי רליג'ן. על היצור הזה? I will. 26. 26, אני חושב שאתה יודע הכל. Cool. אוקיי, Fiend, Demon, Shadow Demon, CR4. אתה יודע די הכל. ה-IC שלו יחסית נמוך, יש לו גם יחסית מעט hit points, זאת אומרת יחסית כרגע אליכם. אבל אתה כן יודע שיש לו, הוא עמיד להמון דברים, הוא חסין להמון דברים. ובדרך כלל, בגלל איך שהוא בנוי, הכוח שלו בקנטים, אבל יש לו זריזות גבוהה. כל השאר יחסית סבבה. בדרך כלל מה שהוא עושה כשמאיימים עליו זה להסתתר, לתקוף בחיבה, בעיקר לא להיות באור. אתה יודע מה? כן, אתה יודע בביטחון. הוא אימיון ללייטנינג, אימיון לפויזן, אימיון לקולד. Resistant לThunder, Fire, Necrotic, Acid ו-Non-Magical Physical Damage ואין לו שום... יש לו Proficiency ב-Dexterity ו-Charisma Save and it is vulnerable to Radiant Damage. אהה! הו-הו! I see. אוקיי. So, after knowing all of this I will Guiding Bolt him, second level כי אין לי עוד level ראשון. כן, אז זה כזה, אנחנו רואים ככה את ריינר ככה מתקרב אליו וכזה What the hell is... Oh! רק כזה פומפ! והדבר הזה פשוט מתנדף לגמרי הופך לאבק של צל ונעלם. באנו חושך לגרש, בידנו אור ואש. היי, אני גם חושך. אוקיי, אז שו! בסדר, זה מקובל. אוקיי, עכשיו 9:30, אז אני רוצה די להגיע לסטופינג פוינט ולעצור. אז בוא נעצור בזה שאנחנו נכנסים לחדר ומתחילים לחקור אותו. זה מה שחשבתי שיהיה הולך לקרות. ואחרי זה נשדול את החדר הקודם. אני מניח שמלודי גם רוצה את זה. לא, אני רוצה את הקופסה בחדר הקודם. אנחנו שולדים את החדר הקודם, אז ערן תכתוב לנו שנייה מה להוסיף לבור. אוקיי, שוב, אני רוצה לסיים, אני לא לחוץ נורא. אז... אתם ניגשים רגע להסתכל על החזרה לשולחן, יש שם אכן ראש של מיינדפלר שנראה שנלקח מבעליו מתי שבשבוע האחרון. יש קופסה שחורה שאתם לא יודעים ממה היא עשויה כרגע. סליחה, כן, זה נראה כאילו עשויה מזכוכית שחורה כלשהי ממוסגרת על ידי עץ. אולי. יש לך עדיין דטקט מג'יק פעיל? לא הייתה לי שום קסם שדורש זה, אז... אוקיי. גדול כן. Nearly tabbing with the sword. אז היא פועמת קצת בטרנסמיוטיישן. ואתם יכולים לראות בפנים... לא, סליחה, אין שום דבר בפנים. כן, אין שם דבר בפנים, פשוט קופסה שחורה ויש צנצנת של לשונות כלשהן אם אתם רוצים לקחת את זה בתוך... ממש לא, איך זה שימושי? בשביל להטיל טנג מה שעטוף בבד זה קוביה של חימר והקופסת עז הקטנה מכילה קטרפילר קוקונס. אז יש שם חמר... זה בסדר אם אלון ייקח על זה רגע זמן, אבל אני בטוח שאברוס יודע בדיוק מה כל דבר כזה עושה. זה עוד רכיבים ללחש. ערן, אני לא יודע מה זה האבן הזאת, I'm a dwarf. And I'm digging a hole. מה? האבן זה חמר. לא, האבן השחורה. הקופסה, הקופסה.
זה נראה כמו זכוכית מושחרת, זה מה שזה נראה לך. אתם נכנסים לחדר הבא. יש פה, דבר ראשון, הקירות פה הם כבר לא קירות רגילים, זה נראה כאילו מישהו חרט אותם במיוחד כדי שהם יראו כמו טנטקלס שעוטפים ומחזיקים גולגלות אנושיות. יש בריכה משוקעת בתוך הרצפה שנראית לא נורא עמוקה, מלאה בסליים ירוק, ירוק כהה כזה, אבל גם אתם קולטים שנכנסים מה שנראה כמו שפילים של דם. ובפינה של החדר עומד גבר אנושי, לובש רק אזור חלציים ומה שנראה כמו ריתמה מאור שעוטפת אותו. והשוט האחרון שאנחנו רואים לפני שאני אוריד את הקרדיטס זה שאתם מסתכלים על, על הסצנה המוזרה הזאתי. הבן אדם מסתובב לכיוונכם ואתם רואים פרצוף קצת מעוות, אבל לא כי מה שהוא מוזר קרה לו, אלא כי הוא לגמרי לגמרי סלאק ג'וד, הוא כזה ולא נראה כאילו הוא all there. ואז קולטים שמשהו ככה מבצבץ מתוך הנוזל הזה, מה שנראה כמו, כבר לפני רגע פגשתם אחד כזה, איליפיד בלי הראש על. ופה אנחנו נסיים. מד. כן, זה רק כמו החברים מהחדר הקודם. כן. רגע, אני שכחתי משהו ברשימה שכתבתי פה? קופסה שחורה, קוביית חימר, קנאים הרבה רגליים. זה לא קנים של מרבה רגליים? מה זה היה שם? קוקונס. גלמים? קוקונים. גלמים. כן, גלמים. סצנה של שנות, אם אתם רוצים לקחת את הראש על האיליפיד, וזהו. וקטרפילר זה זחל, לא? זה לא מרבה רגליים. זחל. אז... גלמי זחלים. זחלים. וזה רלוונטי החדר או שלא צריך להוסיף? זה היה... תרשום כדי שיהיה זה לאחר כך, זה היה חדר... הסודות. 29. למקרה ואני צריך לרפרנס את זה בעתיד. חדר 29, קומה 11, לא? 13? 14. קוראים שוב את קומה 14, כי אנחנו נמצא את המקום. מנייק נמצא. זהו, זה באמת מעניין אותי, מה אתם מחפשים בדיוק עכשיו בקומה 14? מה המטרה פה? רמזים ל... זה אחד הקומות שהכי פחות חקרנו, אז אמורס אמר, אוקיי, איפה יכול להיות ש... סקול קינג הגיע ופספסתי משהו ש... כי מישהו רמז לו עם ערן, שנמצא במקומות שכבר היינו בהם. מישהו אמר כן, זה בקומות שהיינו בהם, זה מתחת לקומה 18 וזה בקומות שלא היינו בהם. קומה 18, 14 לא חקרנו הרבה. אז אמרתי, טוב, אני אחזור לקומה 14, אם לא, אני אשקול באמת לחזור לקומה 7. אבל לא נראה לי. There is... אני רק אגיד ש... זה אולי המצב כאן ואולי לא, but there is such a thing as a red herring. אל תשכח, every school is its kings. יש רד הרינג, ברור, אבל לא, לא יודע, אני לא מניח שהיא תיתן לי את זה. אולי? אלא אם כן תבקש ממנה pretty please with sprinkles. יכול להיות שהמידע שלה לא מושלם. יכול להיות, היא אמרה שהיא תבקשה מידע שלה לא מושלם, שהוא לא מובן בשלמות. יכול להיות שהוא מחפש מכולה. יכול להיות שזה עניין של זמן גם מתי זה קרה, זה יכול להיות שזה קרה לפני כל כך הרבה שנים. תקשיבו, בכל מקרה, זה לא נורא אם אנחנו הולכים אחרי ווילד גוס צ'ייס. זהו, וגם, אני אציין עוד משהו, ראיתם מה קרה לדום קראון אחרי משהו, שלא גיליתם יותר מדי, אבל אז תחשבו על ג'זירה, מה המצב צבירה הנוכחי שלי, שלה? כמה זמן היא כנראה ככה, ומה זה עשה לה? כן, אני לא מניח שכל המידע שלה מדויק, אבל כאילו הנחתי כזה, טוב, אם... כאילו, אבורוס... הוא יותר אינטליגנטי ממנו. אבל... אני אציין שוב. בכמות השנאה שיש לו, הוא ילך אחרי השטויות האלה. אני אציין שוב, במיוחד, כי אני רואה שזה משהו שהרבה שחקנים פשוט לא עושים, במיוחד אם הדמות שלכם טובה יותר במשהו אחד ממכם, תרגישו חופשי
להשתמש בזה. זאת אומרת, אם אברוס יותר חכם ממך, אז תשאל אותי מה אברוס יודע, או אולי מה אברוס עולה לו בראש בהקשר X, או אם למשל, מה אברוס אולי יודע על זה. אוקיי. אבל כמו שאלון אמר, אברוס... אבל גם אברוס consume with hate. אם יש סיכוי שזה פה, אני אמצא את זה. אם לא, אני אחקור עוד אפשרויות, כאילו, יחקור את זה יותר למוק. זה הקומה בין היחידות האחרונות שכמעט ולא חקרנו. אז אברוס אמר, טוב, זה אפשרות טובה. אני כן אגיד שאני כן כרגע בינתיים עובד על להכין את השני דברים החשובים הבאים, שזה ההמשך של שיר וההמשך של אברוס. אני רואה ששיר יהיה מוכן קודם, אני אעבוד על זה בסוף שבוע. ואז... נכוון יותר טוב. אני רוצה לומר שמדובר פה בליץ' ואלף. לשניהם יש מלא זמן עד שיגיע הנקמה. אף אחד לא ימות במקרה. כמה ימים זה כאילו. בשביל אברוס... אברוס כזה, טוב. יש פה סיכוי של איזה אחוז שהוא שם. בוא נבלה שם שנתיים, זה לא הרבה. אולי יהיה מזל? וכזה, איזה מאה אנחנו עכשיו? אוקיי, יש לי קצת זמן. אברוס גם, כאילו, יחסית צעיר, הוא טיים, כאילו, יש לו עוד... אלף בוגר? זה כמו חבר, הראו לי סדרה חבר, היה שם איזה בחור שאל את הערפדית, אין לך טלפון שתביא לי את המספר? אז היא לוקחת אותו לחדר שלה ומוצאת לו בריק פון ענק ואומרת, קניתי את זה, ואז כאילו, ואז תוך רגע הגיעו כל כך טלפונים קטנים כאלה, והרבה יותר מהירים, ולא היה לי כוח להחליף כל הזמן מרוב מהירות שזה יצא. הכל יחסי. אוקיי, עכשיו שמתי לב באמת שהשם השתמש של אלה עדיין תקוע על הקודם, אז תיקנתי את זה, מה שאומר שכולכם נצרקתם מהשרת, וזה זמן טוב לסיים. אז לילה טוב. לילה טוב. ביי ביי.